הוא מגיע אליכם לבית כנסת. אז אני באותו רגע קיבלתי אמס, ואמרתי ברוך השם, ככה זכינו לקיים את השיעור הזה, ובעזרת השם שיהיו הדברים להצלחת עם ישראל, ישועת עם ישראל, רפואת כל החולים. אמן. ובעזרת השם שנזכה אנחנו בעצמנו להתחזק. אני אגיד עוד דבר אחד, פה יש כולל, לומדים פה גם בבוקר מ-7 עד 1, מי שרוצה יכול לבוא ללמוד, וגם בערב, בימים האיזוגים, מ-9 ועד 10:15, שב-10:15 יש ערבית. אז כל מי שרוצה לבוא ללמוד או לשבת עם חברותה, יש פה לימוד של הלכה, של מוסר, כל אחד מה שהוא רוצה. דבר אחרון, מי שרוצה לקבל ממנו מידע לעוד שיעורים, או כמובן הרב, יש את האתר של הרב, ומי שרוצה, אז אני אגיד בסוף השיעור את המספר שלי, ואז בעצם בן אדם יכול לרשום את המספר וישלח לי אס-אמס, ואז אני אשלח לו הודעות על שיעורים וכל מיני דברים שקשורים לזה. אז בעזרת השם, בכבוד, הרב יוסף מזרחי. ערב טוב, לילה טוב לכולם. אני בדרך כלל אומר לחבר'ה שלי בניו יורק, שהם באים לי ב-11 בלילה לשיעור, אני אומר, אין מקום בעולם שצעירים באים לשיעור תורה בשעה 11 בלילה, תרגישו כמה אתם ברי מזל שאתם באים, לומדים תורה לך, אני עכשיו רואה שבארץ זה עניין של מה בכך. עכשיו היינו פה בהרצליה פיתוח, הייתה שם יותר משעתיים דרשה, פה נחזיק אתכם פחות, היא כבר מאוחר, אבל אתם צריכים להגיד לי על מה לדבר איתכם, מה אתם רוצים, באיזה נושא אתם רוצים לדבר. כולם כאן כבר שומרים בדרך, נכנסים, באים לשיעורי תורה, קובעים כל יום שיעור, באים כל יום, ערב ובוקר, מה המצב פה? כן? או שרק בתחילת הדרך, מה? אני רואה כל סוגי האנשים פה. יש פה כל מיני. לא בבינס. כל מיני. אני אגיד לכם, תראו, דבר שבטח שמעתם אותו הרבה פעמים, מציאות בעולם אי אפשר להתקדם ברוחניות, בדת, בלי לימוד תורה יומיומי. אי אפשר. כמה שתרצה, כמה שאתה צמא להשם, כמה שאתה משתוקק להשם, אם אתה לא לומד תורה כל יום, הזיהום הרוחני, היצר הרע, מתחיל להתפתח בתוך הגוף. איך שמתחילים ללמוד תורה, מוסר, סוגיה, מדרש, חומש, מה שלא יהיה, מיד זה מתחיל לאכול את הסרטן הרוחני הזה שנקרא יצר הרע. זה אוכל את זה מבפנים, ואז אתה מקבל כוחות. אתה לא מרגיש, אבל אתה לא מבין למה היום אתה ככה חזק, ותפילה זה תפילה, וצדקה צדקה, וחסד זה חסד, וקמת בבוקר, ואתה מרגיש מאושר כל היום. כי התורה, כתוב, בראתי יצר הרע, בראתי תורת בבלים. אפילו גויים, בניגוד לכל מה שידוע, בניגוד לכל המוסכמות. אני הרי, יש לי מיליוני גויים שומעים הרצאות שלי בעולם, בגלל שאני מדבר באנגלית. אז העולם הוא גדול, יש לך 120 מדינות, מספיק שלכל מדינה יש לך, אני יודע מה, 20, 30, 100 אלף, זה מגיע למיליונים. ואתה צריך לראות איזה מכתבים הגויים כותבים. איזה מסירות נפש, שמוכנים לבוא, לעזוב את הכל, להגיע לניו יורק, איפה שאני גר, שאני רק אעזור להם להתגייר, ואני אומר להם, זה לא בשבילך, תישאר גוי, תשמור שבע מצוות בני נוח, תהיה צדיק, מה אתה צריך, יהודים, תראה הם נרדפים, קשה, מה, כל כך הרבה מצוות יש לשמור, מה אתה צריך, אתה כבר מובטח לך גן עדן, שמור שבע מצוות בני נוח, ואתה מלך, לא, איך אומרים, I want the real thing. אנחנו לא רוצים להיות שבע מצוות, אני רוצה הכל, אני אומר לו, תשמע, אתה עכשיו נשוי לאשתך, אתה תצטרך להתגרש, אתה לא יכול להיות נשוי לגויה, אין שום בעיה, את החלק הזה הוא אוהב דווקא. אין שום בעיה, אני משאיר לה את הבית ואת הילדים ואת הביזנס, רק תגיד לי לאן לבוא. יש אחד, אמרתי לו, טוב, אני, אם היית גר בניו יורק, אז הייתי אחרי הדרשה מדבר איתך, אבל מה, אתה עכשיו גר בלוס אנג'לס, אומר לי, אני מחר מגיע לניו יורק, הוא בא מלוס אנג'לס לניו יורק, 6 שעות טיסה לכל כיוון, דבר איתי 10 דקות. אני שואל אתכם, זה לא מסירות נפש, זה נגד מה, אם חז"ל היו חיים היום, היום ככה משפשפים את עיניהם, איך זה ייתכן כזה דבר.
למה? כוח התורה. כוח התורה, ומהם, הרי אסור ללמד תורה לגויים. לבוא ולקרוא, אחמד, בוא נלמד אותך תורה. הזכרתי שהייתי בביקור הקודם שלי לפני כמה חודשים פה, אז הייתי בטלסטון. בטלסטון, ליד ירושלים שם, אתם יודעים. אז אני שיושב משהו בבוקר בבית הכנסת, פתאום אני רואה אחד, תלי, תפילים, ככה, בעל בדבקות, נגמרה התפילה, הוא בא אליי, נעים מאוד, אני בזכותך פה. קלטתי ישר ערבי, אני רואה אותו זקן, תפילים, כאילו זה. אמרתי לו, מה? אומר לי, אני גיליתי אותך באינטרנט, היה חי בשטחים. אני לא, אני מסתכל על המפה, איפה צופים בכל העולם, אני רואה הרשות על הפלסטינאית, מאות מאזינים. באנגלית, אני אומר לעצמי, לריבונו של עולם, לפחות אני מקווה, זה היהודיות שחיות שם עם הערבים, אולי ישמעו קצת מוסר, יברחו. מסתבר שזה גם המחבלים. המחבלים, יש לי הרצאות על השטויות שיש בקוראן. אתם רואים את זה, והרבה פרופסורים מקטר, מדובאי, שולחים לי מכתבים, אומרים, נתת לנו חומר למחשבה, יש איזה מצרי אחד ממצרים, כל יום, אין יום שהוא לא כותב לי איזה מכתב ברכה. יוסוף, אני בשבילו יוסוף. בקיצור, הגויים האלה שומעים את הדברי תורה, משהו קורה אצלם. הם יכולים להקריא לנו, אנחנו, יש לנו את התורה על המדף מעלה אבק. לא כואב הלב, תגיד. הוא מוכן לחצות נהרות, לעבור מדינות, לוותר על מיליונים. רק תסכים ללמד אותו תורה, לעזור לו. ואנחנו, יש לנו כאן מדפים בכל מקום מלאים, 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 עושים טובה. זה מה שכתוב, אוי לבריות מעלבונה של תורה. אוי לבריות מעלבונה. איך מעליבים את התורה? יהודי בדרך כלל, הוא לא יורק על התורה, לא דורך על התורה חס ושלום, הוא לא יזרוק תורה על הרצפה, אפילו כופר, לא יעשה את זה. אתם אומרים, מה הראיה? כתוב שאברהם אבינו אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, בניך חטרו לי. אז אברהם עונה לקדוש ברוך הוא, ימחו על קדושת שמך. ימחו על קדושת שמך. איזה מין תשובה של אדם, אברהם אבינו, הצדיק הגדול, בעל החסד, שנלחם להציל את אנשי סדום ועמורה, שזה שם השם ירחם, איזה חוטאים ורשעים היו שם. אומר, מה, תערוק פה כת הצדיקים עם הרשעים? אברהם נלחם להציל חלק מהצדיקים שם. אז מה, בנים שלו לא יילחם? איך זה לא נלחם? הוא נלחם על זרים. אז מה הוא עונה לקדוש ברוך הוא, ימחו על קדושת שמך? ככה המדרש אומר. אומרים, ימחו על קדושת שמך. אלא מה אברהם אמר? אמר לו, ריבונו של עולם, הבנים שלי חוטאים לך, נכון, מה אני יכול לשקר? מה אני אגיד? חוטאים. אבל אל תשכח לעולם שבניי מוכנים תמיד למחות את שמם על הכבוד שלך. מה הראיה? בשואה היה איזה דוקטור, אפיקורס, כופר, שונא רבנים, שונא הכל. כופר גדול. באו הנאצים, תפסו אותו בראש, הכניסו אותו לתוך בית הכנסת, הולכים לעשות שם פוגרום. הוציאו את הצורה מהארון, פרסו אותה ככה על הרצפה, תורה אשכנזית, היא נפתחת כמו גלגל. אמרו לו, תעשה צרכים עכשיו על הספר תורה, נשחרר אותך, תהיה חופשי. הם לא הורגים אותך פה באכזריות. הוא לא הסכים. אמרו לו, לא תעבוד, לא תעשה, נהרוג אותך. עכשיו, הוא כל החיים שלו כפר בתורה. כל החיים שלו נלחם, הוא מהמשכילים, דוקטור, מאנשי ההשכלה. מסתם גם היה נשוי לגויה גם. מה? לא הסכים? הרגו אותו ביסורי מוות. זה מה שאברהם אמר. עושים חטאים, יצר הרע, בסדר. אבל מה? ימחו על קדושת שמך. רוב האנשים, גם אם לא יסכימו למות עבור התורה, נגיד ברגעים כאלה, אבל לבזות את התורה בצורה כזאת, חושבים פעמיים. אלף פעמים חושבים. אז מה כתוב? מאשימים אותנו בתורה, מאשימים אותנו. כל יום יוצאת בת קול מהר סיני, מחורב, ומכריזה, אוי לבריות מעלבונה של תורה. שתורה מונחת בקרן זווית, ואין מי שיבוא וייטול.
ברוך הוא אומר, אני נתתי לכם תורה, המתנה הכי גדולה שיש לי, הדבר הכי חשוב שלי, הפאר שלי, הכבוד שלי, הגאווה שלי, נתתי לכם את זה מכל העמים, יש לך את התורה על המדף, ומה שמעניין אותך זה ביתר, זה מה שמעניין אותך עכשיו, 11 רצים אחרי חתיכת אור ובועטים, ואתה בוכה כאילו עכשיו המשיח בדרך. זה בושה גדולה הזאת, זה אלבונה של תורה. בן אדם כל החיים שלו בא בבא הביתה, רואה אקדחים, יריות, כניבולי פה, כללות, זה, בזמן שיש תורה, יש בית מדרש, וגם אצלו בבית יש ספרים. ומה הקדוש ברוך הוא אומר, תראה איזה צער, בן שלי מתעסק בשטויות האלה, והספרים מעלים אבק על המדף. זה נקרא אלבונה של תורה. כי מה, אם אבא שלך קנה לך עכשיו מתנה, איזה מחשב שחלמת עליו, מתנה רץ, הפך את העולם, הזמין חלקים, הרכיב לך, מביא לך, נותן לך את זה בבית, ואתה סורק את המחשב על המדף ולא נוגע בו בכלל, ויש לך איזה מחשב ארור סתם עם אנטיוכוס, רק עליו אתה משחק. זה נקרא אלבונה, אתה מעלים את אבא שלך, אבא שלך הלך, טרח, נתן לך דבר שהוא כל כך חשוב בשבילו נתן לך, אתה לא מתייחס. זה נקרא, איך אמר הרב לפניי, גם אישה, הרי כתוב, ולישך תשוקתך והוא ימשול בך. אישה שגבר פוגע בה, זורק לה מילה אחת קטנה, רוצח אותה. הוא מבחינה נפשית, רגשית, זה כמו רוצח אותה. בגלל זה אצל נשים זה לא חשוב מה המתנה שאתה נותן להם, זה חשוב שאתה תיתן להם. אפילו משהו סמלי. עצם הנתינה מתפרש בעיניה, אני חשובה לו, הוא חשב עליי, הוא לא שכח את יום הנישואים, הוא זוכר את זה, זה לא משנה עכשיו מה גודל המתנה, באמת שלא. אומנם, אם תביא לה, אני יודע, איזו סיכת ראש מטופשת, תגיד, זה מה שאני שווה בשבילו, אבל תביא לה, נגיד, סתם, זה בקבוק בוס, לא יודע מה, פרחים, פרחים, אישה רואה פרחים, העיניים שלה יוצאות. וואו, איזה יופי, $20, מה זה פרחים? אבל מה, זה לא הפרחים, זה וואו, חשב עליי, הלך, חיפש. זה מציאות. אישה תביא לבעל הפרחים. מה את עכשיו מבזבז את הכסף על שטויות? אין לך מה לעשות בחיים, מה? אבל אצל האישה, וואו, וואו, קנית את עולמך. עצם זה שאישה זה, בעלה זה כל עולמה. אישה כשרה כמובן. בעלה זה כל עולמה. ככה הקדוש ברוך הוא טבע בבריאה. ואל אישך תשוקתך, הוא ימשול בך. הכוונה היא מסתכלת עליו כמושל הגדול. זאת אומרת, בעלי זה חשוב. ומילא אם אתה זורק למילים, הרגת אותה. חוץ מזה שאדם שפוגע באשתו, הוא בעצם הורס לעצמו את החיים. למה? א', זה פוגע לו בכיס. הרווחת 100,000 שקלים השנה, זה היה צריך להיות 300. הזריקות מילים האלה שאתה זורק, כבר עלו לך 200,000 ש"ח. מתווכח עם השוטר בכביש על 500 שקלים רפורט, בבחיות, בעצבים, דופק, תופס את הראש, הרגת אותי, אני לא גומר את החודש, הולך הביתה, רוצח את אשתו, הפסיד 200,000 שקלים, ויושב לעשן סיגריה ורואה משחק. הכל נפוך. מה יש לך? אתה הורג את עצמך, חביבי, הגמרא אומרת, גמרא זה לא צחוק. אתה רוצה להתעשר, תדאג שהאישה שלך תהיה שמחה. תן לה יד נדיבה, תן לה, קחי, תהני, מה השיחה? אמנם, אתה יכול להעיר לה בעדינות, תראי, המצב הכלכלי הוא לא כל כך מי יודע מה, אנחנו קצת בלחץ, תשתדלי להתחשב. אבל אל תדאג, אל תשאל כמה עלה, כמה את קונה, למה, כמה סמלות את כבר צריכה, מה זה פה, 500 סוגי נעליים. פעם אמרו, הפעם התקשרה אליי איזו אישה אחת עשירה, מאוד עשירה, מיליארדרית. היא בעלה מיליארדר, כן, והיא זכתה מהפירות ככה, והיא אומרת לי, אנחנו צריכים, אנחנו עוברים לבית חדש ואנחנו צריכים מזוזות. אנחנו רוצים שתביא לנו מזוזות. אמרתי, אין בעיה, כמה מזוזות צריך. אומרת, אני לא הצלחתי להבין כמה מזוזות צריך. אמרתי, מה יש לדעת? תעברי דלת דלת, חוץ משירותי, מקלחת, חדר כביסה, זהו, דקי. היא אומרת, כשאתה תבוא לבית אתה תבין. תביא איתך הרבה מזוזות. אמרתי לה, כמה הרבה? אומרת לי ככה, I don't know, rabbi, maybe 70? אמרתי לה, 17?
או 70. אומרת לי, 70, 70. אמרתי, או, בוא נראה בכלל אם יש. איזשהו גירתי, היה לי איזה 80 ומשהו סוזו. כשהגענו לבית שלה, לקחתי איתי עוזר. ידעתי, 70 סוזו זה יום עבודה. ואני אקח איתי, זה בחור. היה בין הזמנים, בחור ישיבה, מחפש קצת פרנסה, אמרתי לו, בוא, בוא איתי, תתלווה אליי. לקחתי אותו, אני והוא מהבוקר עד הלילה תוקים מזוזות, 80 ומשהו מזוזות שמנו לה בבית. איך עכשיו הזכרתי בה? בואו נראה אם אתם פיקחים. איך פתאום הזכרתי באישה הזאת? אבל זה 7 שנים מעט, יותר אפילו. כשבאתי לחדר שינה שלהם, קודם כל זה, הבית כנסת הזה, כמה שהוא גדול, החדר שינה שלהם יותר גדול. עכשיו תארו איזה מקום גדול, אבל הארונות, כל העיר ארונות, וזה בצורה של חטא, דלת, שתי דלתות, עוד חטא, שתי דלתות, עוד חטא, ככה, ארון ענק, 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 הכל מדפים, עוד לא היה לה לנעליים מגירות. אז היו מונחים כל הנעליים שלה, 300 זוגות נעליים היה שם. בחנות נעליים אין כל כך הרבה. אני מסתכל, ירוק, אדום, לבן, שחור, חום, סודר הכל. המשרתים סידרו את זה. אמרתי לעצמי, מה הסוד פה שנשים כל כך אוהבות נעליים? 300 זוגות נעליים. בסוף נתנה טיפ לבחור ישיבה, $300. כל השנה לא קיבל את זה. נתנה לו, תקעה כמה מזוזות. וככה ימרנו שם את הבית. רק בארונות היינו צריכים לשים מזוזות, בבריכת שחייה, בתוך הבית, יש בריכת שחייה עם דלתות, כל דלת מזוזה, מימין, משמאל. מה אני אגיד לכם? דלת שנכנסת לדלת. בקיצור, זה המציאות. אז הגבר שמראה לי אשתו שאכפת לו מנה ולא נותן לה הערות, אז היא מאוד שמחה. היא שמחה, אתה מלך. היא עצובה, אתה עבד. עבד, כל החיים שלך עובד, הורג את עצמך. תן לי אשתך להיות שמחה, תראה איך הפרנסה זורמת חלק. כמרה אומרת, יש איזה רב אחד, היה מתמיד בתורה. כל יום הוא היה מגיע הביתה בשעה קבועה. פעם אחת הוא נתקע באיזה סוגיה, הוא התעכב שעה. שעה התעכב בבית המדרש. אז בזמננו היום, מוציא את הטלפון, הני, I'm late. בתוך כדי הלימוד, מי שהרב ירגיש, עושה חשבון לאשתו, שלא תדאג, כן? או שנותן טלפון, או, אבל מה אז יעשו? אין טלפונים, אין כלום. אז הוא עומד, אומר, טוב, אני אחר. עכשיו אשתו נכנסה ללחץ, הבעלה תמיד מגיע בזמן. התחילה לפקוד, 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 המסכן הזה בדרך הביתה מת. אז הגמרא הביאה את הסיפור הזה, הרי לכאורה עדיף שלא יהיה סיפור כזה בגמרא. מה מבין כזה סיפור הגמרא? איף לא להכניס כזה דבר לגמרא, מה? מה יגידו אנשים? מה, זה כל החיים שלו למד תורה, בגלל התורה הוא נשאר בבית מדרש, בסוף הוא מת? רצו להראות לך, זה לא סתם, יש פה עומק, שאפילו צדיק גמור, ואפילו לדבר מצווה, ואפילו כיוון לשם שמיים, והוא תמיד כן בעל טוב, ופעם אחת גרם לאשתו לפקוד, איזה מחיר הוא שילם. כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. עלינו, אל תדאג. אם הקדוש ברוך הוא היה שופט אותנו כמוהו, לא היה אחד נשאר בעולם, היית הולך לחובות ריקים. אתם יודעים, הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, שאשתו נפטרה, היה לוויה של אלפי אנשים. הוא עמד ליד הקבר. הוא אמר, את ואני יודעים שעכשיו זה הזמן שבעל מבקש מאשתו מחילה, אבל אני ואת, אין לנו על מה לבקש מחילה אחד מהשני. 60 שנה היינו נשואים, מעולם לא פגענו זה בזו אפילו פעם אחת. לא קרה, אין ויכוח, אין תקרית, אף אחד לא התעצבן, אף אחד לא בכה. שומעים כזה דבר? מישהו היום בארץ פה יכול להגיד, 60 דקות עברו והוא לא פגע באשתו? לא 60 שנה, 60 דקות. 60 דקות. אלא מה, אנשים לא יודעים כמה זה חשוב. היו יודעים, אז היו עושים חשבונות מיליון פעם. הגבר הבעיה, אני תמיד אומר, אם היה לי את הזמן ואת הכסף, הייתי פותח אוניברסיטה. תירגעו.
לא אוניברסיטה לשטויות, באת מהקוף וכל העולם הוא בין מיליארד שנה. לא אותנו מהשטויות האלו. אלא הייתי פותח אוניברסיטה, והייתי עושה באוניברסיטה כמה חוגים. חוג אחד, לימוד איך להיות בעל. קורס לפני חתונה, מה זה, ללמד את הבעל, מה זה אישה. מה זה דיכאון לפני לידה, מה זה דיכאון אחרי לידה, מה זה כשהיא משמינה, מה זה כשהיא מרזה, מה זה כשיש ילדים, מה להגיד, מה לא... הייתי עושה להם קורס של 6 חודשים, בן אדם היה בא לנישואים כמו דוקטור לנישואים, בלי שום טעויות. כי על טעויות משלמים. הייתי עושה לאישה גם כן קורס. מלמד אותה הכל. אם זה מהדברים הכי חשובים, פסיכולוגיה של גבר, תמיכה, תורה, חשיבות, כל זה, עד לבישולים. כי הדרך אל הלב של הגבר עוברת דרך הקיבה. הקיבה מלאה או מבסוט. אחרי זה חשוב שגם אישה תדע לבשל, ואם היא לא יודעת, אז בואו נורא, מתקנים, מלמדים. אחר כך הייתי מלמד איך לחנך ילדים, במיוחד בדור הזה. כי בדור הזה החינוך של הילדים הוא שונה לגמרי מכל הדורות. כל מה שכתוב בחז"ל, כל מה שכתוב בראשונים, כל מה שכתוב ברבנים של הדורות הקודמים, צריך לבדוק בזכוכית מגדלת, כי ייתכן מאוד שזה לא נוגע לדור הזה. כי לא היה עולם כמו שהעולם שלנו בזמנם. יש הבדל ענק בין עולם עם תקשורת וטלוויזיה ושטיפת מוח, שהילדים עוברים 4-5 שעות מול הטלוויזיות היום, ועם האינטרנט, וכל אחד מחובר לטלפון. עכשיו, שנייה, עמדנו לדרוס מישהי עכשיו. הנה, אספר לכם. איכשהו פנה בסיבוב, עוברת איזו נערה בת 20 ומשהו, באמצע הכביש, עושה טקסט, קפצה לכביש. אם אני לא צועק לו, הוא לא ראה אותה. עוד שנייה הוא מוריד אותה. במקום להגיע לכאן, היינו נוסעים עכשיו לבית חולים, לא עלינו. שומעים? אנשים שקועים בתוך הדבר הזה, זה השתלט להם על החיים, גמרנו, אין להם יחסי אנוש, אין להם חיים, אין להם כלום. עכשיו לבוא ולחנך ילדים כאלה לאהוב תורה, לאהוב גמרא, שור שנגח את הפרה, הוא לא מבין איפה נחתת עליו. אומרים לי את זה רק נוער, אומרים לי את זה שבות, אני מעניין אותי הדברים האלה. אתה מביא לי עכשיו גמרות וזה, אני מעניין אותי, תראה איזה פיצוצים, תראה את הגיבור הזה, איזה ביתות הוא נותן. הוא בתוך זה מגיל אפס. גמרנו, זה כמו מסורם. זה כמו להגיד לאחד אסוף את האירועים. את אמא שלו יערוק בשביל זה. אתה יכול להגיד לו לעזוב את האירועים? ובפנים, אמרנו, כל הגוף שלו, שמעתי שהם עד כדי כך מגיעים מצרם שהם מזריקים בתוך העין. אפשר להאמין כזה דבר שבן אדם יכניס מחד בתוך העין שלו? מי יכול להאמין כזה דבר? מישהו אמר לי, אם מגיעים למצב לא נשאר ורידים בגוף, תראה איזה דבר נורא זה. אז בדור כזה, חכמים חלמו שיהיה כזה דבר. אמנם החכמים הזהירו אותנו מה יהיה לפני ביאת משיח, שזה נגד כל הסיכויים. חז"ל כתבו לך דברים שאף אחד בעולם לא יכול היה לדעת, אלא אם כן רוח השם נושבת בקרבו. אי אפשר היה להגיד כזה דבר. אי אפשר. אף אחד לא יכול היה לחלום שנגיע לדור שבנים מתחצפים להורים, שפני הדור כפני הכלב, קלה, קמה בחמתה, כל הדברים האלה שקורים היום בעולם, בזמנם זה לא היה קורה. בזמנם ילד, אבא היה מסתכל רק על הילד, הילד היה מהבושה מתעלף. רק נותן לו מבט. איזה ילד. מי יכול היה לחלום בזמן חז"ל שבן לא יתבייש מאביו, הכוונה שבן יביא חברה שלו לבית הקטן של אבא שלו, יעשה את העבירות בחדר, ביודעין שאבא שלו יושב 1.5 מטר מעבר לדלת. אם היית אומר את זה בזמן חז"ל, היו את הספרי תורה נופלים על הרצפה ומורטים את השערות ובוכים עד שמתים. לא היו מאמינים בחיים שלהם שהיא נגיע לכזה שפל. מי יכול היה להאמין? לכן כל מה שכתבו, אתה רואה שזה נבואה משמיים. למשל, דברים שאתה היום עושה עם ילד, בדורות הקודמים יכולת לתת לילד סתירה, והילד היה מביא מוסר לשנה. הסתירה הזאת הייתה מספיקה לשנה. היום תיתן לילד סתירה, הוא יכול גם לדקור אותך. זה מה שקורה היום, מציאות היום. מה, אתה מרביץ לו? הוא מתקשר למשטרה. לימדו אותו בבית ספר, אבא נותן לך פליק, מיד תלפן למשטרה. אז מה אתה עושה? אתה שבוי של הילד שלך, מה הם עליך? תיגע בי עוד פעם, אני אתקשר למשטרה. עכשיו, אתה רוצה לחנך אותו?
אז מה קרה? מה קרה לכל הגמרות, לכל החזלים? התשובה, כל זה היה נוגע בדור שהוא לא אז פנים, אבל אמרו לך שבדור האחרון החוצפה תסגה. אנשים פני הדור כפני הכלב, אתם יודעים מה זה? עזות? עזות פנים. בן אדם אתה מדבר איתו, ישר מתחיל לקלל אותך, לגדף אותך, לא אכפת לו מי אתה, לא אתה, רב, לא רב, ישר, איזה ניבולי פה, איזה חוסר תרבות, איזה תרבות דיבור, אתה משתגע, מאיפה זה בא כל זה? התשובה מאיפה זה בא? זה בא מהנבואות שהגמרא אמרה לנו, שלפני שיבוא המשיח, הקדוש ברוך הוא יגלגל לעולם את הנשמות הכי שחורות של כל הדורות. כל מי שלא תוקן, צ'אנס אחרון. בגלל זה מה שרבי שמעון בכה בגמרא. אומר, וואי על היום הזה, על היום הזה עכשיו, לפני שיבוא משיח. הוא לא היה, אומר רבי שמעון, אני לא הייתי רוצה לחיות בדור הזה. בדור האחרון, שהקדוש ברוך הוא יאסוף את כל הנשמות ויביא אותם לתיקון האחרון. איפה, מי היה יכול לחלום לפני 50 שנה, תודה. מי היה יכול לחלום לפני 50 שנה, שנשים יתלבשו כמו שמתלבשות היום? מי? עזוב עכשיו דת. תיקח סבתא שלך החילונית. תגיד לסבתא, בזמן שלך נשים גם יתלבשו ככה. תתעלף במקום, מה, השתגעת? מה? קח חילונית בת 80, תשאל אותה איך יתלבשו כשהיא הייתה נערה. אני, יש לי סרטון של נשות השומר הצעיר בהונגריה 1933. כמה שנים עברו מאז? עד שתחשבו, אני אברך, ברוך אתה. אמן. 82 שנה. לפני 82 שנה באירופה כבר היה כפירה. מה זה שומר הצעיר? זה קומוניזם. קומוניזם זה אנטי דת. זאת אומרת, היה כבר כפירה בהשם. הם היום חלל לשבת, היו אוכלים טרף. צחקו על התורה, על הרבנים, התחילו תנועת ההשכלה, מנדלסון לפני 220 שנה. זאת אומרת, כבר היה מסורת באירופה שמזלזלים, הרבה גדולי תורה אשכנזים ששאלו אותם על השואה, איך זה קורה בארצות אשכנז וזה לא קורה בארצות ערב. הם ענו, אשכנזים ענו. אחד התשובות שנתנו, שהאשכנזים מזלזלים ברבנים, בחכמים, ומדברים בבתי הכנסת. מה שאין אצל הספרדים, בארצות ערב לא היה אפילו כופר, שירד מן הדרך, רואה חכם, חכם, חכם. עד היום אני רואה אצל הסורים, בקהילה הסורית. הסורי הכי רחוק מהדת, הוא רואה רב, כאילו ראה את השכינה. חכם, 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 תפדל, תפדל, חכם. איזה כבוד, אתה נכנס אצלו בבית, הוא מתרגש. איפה פה? פה נותנים לו ביתות. יש איזה... באיראק זה לא היה ככה, כי באיראק התנועה הציונית כבר הגיעו לפני 100 שנה, פתחו בית ספר אליאנס. אז האיראקים, או שהם צדיקים גדולים, או שהם שונאי הדת הכי גדולים. אחד מן השתיים, תלוי מאיזה משפחה הם. שבע דורות מנותקים, או שמסורת, מוצפי, ופתאיה, ובן איש חי, כל אלה, זה כבר עולם אחר. אז פעם איזה עיראקי אחד בזמן הבן איש חי, איזה רב, היה הולך בשבת. פתאום הוא שומע, שחקים ששבש. בשבת, בדרך לבית הכנסת. שומע אנשים שחקים ששבש באיזה גינה של בית. אמר, שבת בער בו, בער בו האש, קנאה לתורה. הוא נכנס מאחורה, הפתיע אותם, הרב של בית הכנסת. העיראקים, כל העיראקים שם בבגדד, שיושבים שחקים שש בש ועוד על כסף. כסף על השולחן בשבת. הרב רק ככה, חשכו עיניו. אומר, וואי, וואי, איך הגענו ליום הזה בשבת, עם הורים, שש בש, במקום לבוא לבית הכנסת. אלה, ראו את הרב, כבוד הרב, מכילה. כבוד הרב, בוא מושב, תירגע, בסדר, אנחנו נעשה תשובה, תירגוע. הנה, הנה, תאספו את כל הכסף. כבוד הרב, צדקה לישיבה, בבקשה, אספו את כל הכסף. ניסו הכל לסקית, כבוד הרב, הרב מוקצה, שבת. נשמור לך את זה עד מוצאי שבת, כבוד הרב. מחילה, תסלח לנו. אומר להם הרב, אני אמחל לכם בפני אחד, שאתם מבטיחים להתחיל לבוא לבית הכנסת. אלה מהבושה אמרו, בטח, נבוא לבית הכנסת. טוב. הוא באמת רואה שבת אחריהם באים, שבת אחריהם באים, שתיים, שלוש שבתות מגיעים, שבת רביעית, עוד פעם נעלמו.
אמר, כנראה חזרו לסורם. אמר, היום אני גם יעבור דרך הביתה, הוא נראה אם יש רעשים. הוא מגיע לשם, הוא שומע, חמסה, תמריה. הוא שומע, אלה מאמרים עוד פעם על הששבש. העיראקים קוראים לששבש טאולה, יש להם שבוע. בא, נכנס, מה? חזרתם לסורכם? תתביישו לכם. מה הייתם מצפים שהם יעשו? עכשיו לגמרי ימותו מהבושה, לא? קמו, התחילו לרוץ אחרי הרב, רצים אחריו, בועטים בו, סתירות, מושכים לו בזקן, בועטים בו, ואתה מי כיסא, זרק, הסתלק מפה, המנובל, כללים אותו. ההוא ככה קיבל הלם, כולו הולך ככה, אבל וחפוי ראש, מגיע לבית הכנסת ככה עם דם וזה, מה קרה כבוד הרב, הערבים קפצו עליי. מה הוא יגיד, הרביצו לי האנשים של הבית הכנסת. אחר כך הוא בא לבן איש חי, אומר לו, אני לא מבין, אני שובר את הראש שבוע. מה, על מה השם עשה לי כזה דבר? אמר לו הבן איש חי, בפעם הראשונה שעברת משם, לא תכננת. שמעת, היהודים מחללים שבת. שרף לך בלב, כאב לך. נכנסת למחות על כבוד השבת. לשם שמיים, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. כשברוך הוא ראה שאתה מוסר נפש, עזר לך. ריקח להם את הלב כדי שהדברים שלך ייכנסו. בפעם השנייה ששמעת, כבר חשבת מעניין כמה כסף יצא לי. קיבלת ביתות ויריקות. הבנתם מה קורה פה. יש הרבה... הפכו את הדת למסחרה. קרדום לחפור בו, לעשות כסף. הם אומרים, כמה אתה לוקח להרצאה? 3,000 שקל. כמה? 2,000 שקל. כמה אתה? 7,000 שקל. מה זה שטויות האלה? אף מה אני בחינם, אף אתה בחינם. בן אדם שרוצה ללמד תורה, הוא צריך לבוא בכל מצב, ישלמו, לא ישלמו, יתנו, תודה רבה, צריך גם לאכול, מה לעשות? בכל מצב, ישלמו, ישלמו, לא ישלמו. אני עכשיו משרת של הקדוש ברוך הוא. לא באתי לעשות ביזנס ומסחרה מהלימוד תורה. אני בא, והשם כבר ידאג לפרנסה. מה יש לי דוגל? לא מבין. מה, השם מאכיל את עבדאללה המחבל של החמאס. זה שבא להחזיר יהודים לתשובה, הוא לא יעזור לו? מי יודע כמה שיעורים נמנעים בגלל הכסף? מי יודע כמה רוצים להזמין, אבל אין להם לשלם? מי יודע כמה נשמות בסוף השנה הולכים להזזל בגלל כסף? מה זה? צריך בן אדם למסור נפש, לבוא, כל מקום, משלם דלק מכיסו, לא לפחד. להעיר, ריבונו של עולם, אתה מנהל את העולם, אתה נותן לרשעים מיליארדים. אתה לא יכול לתת לי לאכול, אתה תיתן לי לאכול, אני לא דואג. אתה תרוויח יותר מכולם. תרוויח. אני ניסיתי את זה כמה פעמים. אמרו לי, עשירים, כמה אתה חייב לדרשה? אמרתי להם כלום. אם אתם רוצים, תתרמו לדיסקים. חלקים דיסקים בחינם. אז שנתנו לי בסוף כסף, אמרו לי, תדע לך, אנחנו בדרך כלל נותנים פחות מחצי. אמרתי, אז למה נתתם הרבה? אומרים, בגלל שאמרת כלום. קיבלו חשק לתת הרבה יותר. אתה לא יכול להפסיד, אין מציאות שתפסיד. עד רבה, בן אדם מכבד אותך. ברגע שבן אדם חושב, הוא רוצה ממני משהו, הוא כבר חצי מה שאתה אומר, הוא יוצא ממנו בערבון מוגבל. זה אחד הסיבות, דרך אגב, שרואים זלזול נורא ברבנים בדור הזה. יש בדור הזה זלזול נוראי, אנשים כללים, מגדפים, דברים שלא היו מעולם. אמרתי לכם, הכופרים של פעם עשו כבוד לרבנים. זלזלו במצוות, לא שמרו מצוות, אבל חכם היה חכם, מה זה? היום לא, יש לנו מכבדים, מקללים כללות שלא אמנת בחיים שלך שמישהו יכול לקלל יהודי, לקלל יהודי. אין כבוד לכלום. למה? כל בעולם מידה כנגד מידה, כמה אנחנו צריכים להיזהר, המציאות שלנו צריכה, אני לא מחפש כלום בתמורה. ככה בן אדם יהודי צריך לחשוב. מבקשים ממני לעשות חסד, אני רץ לעשות. מבקשים ממני להתנדב, אני רץ לנדב. מועל אפילו, מועל צריך לבוא בחינם. הכל היום צריך לפי כזה הלכות, זה לא צחוק. צריך ללמד, ללמד בחינם, מועל בחינם. אז למה משלמים למועל היום? למה? על הזמן שהוא בא על הדלק, על הזמן שהוא בא לבדוק את התינוק ואחרי זה, אז יש כמה ימים, אבל על המצווה עצמה, אני אבא שלי סיפר,
שהמואל שלי היה תימני אחד מורי, שהוא אמר, לא הסכים לקחת בשום פנים כסף, והלך שעתיים ברגל, אומר, היה, לא היה מצב כמו היום, יש לך מכוניות, מוניות, הלך הרבה הרבה זמן ברגל לבוא, וגם עוד אומר, זה עוד היה ערב פסח גם, הכנה לליל הסדר, שריפת חמץ, הוא בא בשום פנים ואופן לא הסכים לקחת כסף, והלך ברגל שעות, הוא אומר, כדי לבוא לעשות את זה, ולא, מה שלא התחננו אליו לקחת, לא הסכים בשום מחיר. היה פעם באירופה, רבי קריימר קראו לו, רב אחד קריימר. אז אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו צריכים רב לקהילה שלנו פה, אני חושב זה היה בווילנה אולי, אמרו לו, אתה תבוא, תהיה הרב שלנו. אז הוא אמר, בתנאי אחד, כתב להם מכתב, בתנאי אחד, אני לא רוצה משכורת, לא רוצה שום טובות הנאה, אני רק רוצה לבוא, ללמד תורה, ולא רוצה מכם כלום. אם אתם מקבלים את התנאים שלי, אני אבוא להיות הרב שלכם. בדרך כלל היום זה הפוך. רוצה לימוזינה, רוצה שתי משרתים, רוצה נהגים, רוצה... יש לו דרישות. תעמדו בתנאים, נמשיך להמשך מסע ומתן. אמר, כלום לא רוצה. אמרו לו, בבקשה, בכבוד, תבוא. עכשיו הוא הגיע לשם, איך הוא התפרנס? היה לו קצת חסכונות. אמר לאשתו, תפתחי חנות מכולת. תנה, לחם, חלב, קצת גבינות, זהו. מה היה במכולת של פעם? היום לפי הסופרמרקטים יודעים כמה הידרדרנו מבחינה מוסרית. אתה רוצה לדעת? תסתכל על הגודל של הסופרמרקט. כשאני הייתי ילד, מכולת ישראל. גבינה מלוכה, זיתים, ביצים, שלוש סופגניות על הדלפק, לחם שחור, לחם לבן, ביסלי, במבה, גבינה צהובה ונקניק, זה כל המכולת. לא הגזמתי. בדיוק, כל המכולת. היום אתה נכנס סופרמרקט, במיוחד באמריקה, יותר גדול מגרש כדורגל. 26 מסלולים. שהאשתך שולחת אותך עם איזה מוצר, לך תחפש עכשיו את זה. יום שלם דוקטורט. מצאתי, תעשי מילק. עכשיו, גם כשאתה מוצא איפה זה, גם שם יש 300 סוגים. ויש כל מיני מינונים גם. זה עם סוכר, זה עם דבש, זה ככה, זה חזה, זה דיאטטי, זה... לך עכשיו תמצא, הוציא לך את המעיים. למה זה? העיניים גדולות. היום שבן אדם בא למסיבה, שבן אדם בא למסעדה, הוא מזמין פי חמש ממה שהוא יכול לאכול. הוא אפילו לא אוכל 20% מה שהוא מזמין. תביא חומוס, תביא צלטים, תביא פיתות, תביא זה, תביא מזמין וזה. עכשיו, עד שכבר מגיעה המנה הוא כבר מפוצץ. הוא לא יכול להסתכל על האוכל יותר. סתם מביא לו עכשיו סטייק ענק, 40 דולר, בכלל הוא כבר נחנק. סתם הולך לפח. למה? עיניים גדולות. בן אדם לא אוכל מה שהוא צריך, אוכל מה שהוא רוצה. גם הילדים, שהילד שלך בא אליך, אומר לך, אבא, תן לי. אתה אומר לו, לא, אתה לא צריך. מה אומר לך? I need it, please, I need it. אני צריך את זה, אני זקוק לזה. אז אני אומר לילדים שלי, no, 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 you don't need it, you want it. יש הבדל need it or want it. אתה לא need it, אתה בעל תאווה. אז פתאום הוא חושב, אומר, אוקיי, you're right, I want it. אז אתה אומר, אז לא כדאי. שים לב, אתמול רצית, עכשיו אתה רוצה שניים, שבוע הבא תרצה ארבע. אבל בדור הזה ההורים נותנים. הם חושבים, אני מת על הילד. מה, יש לי בן אחד, כבוד הרב, אני לא אתן לו? מה אתה נותן לו? אתה הורג אותו, מה אתה נותן לו? אתה מגדל אותו להיות פרימדונה, בעוד שארבע, חמש שנים יצטרך לצאת לעולם העסקים. ילד מפונה, כל הזמן אבא ואמא, הרסת לו את החיים, מה? כל עוד אבא יכול להזרים מזומנים, טוב לו. ברגע שאבא כבר לא יכול לשלוח, אז הוא מסכן, עכשיו מתמודד בשוק של חיות טרף, הוא לא יכול לעמוד במשימה. למה? כי ההורים שלו פינקו אותו להיות ילד מפונה. טוב שלא מוציא סוכריה על מקל בגיל 25. תראו את החיילים גם של היום. טלפון, פלאפון. אמא, קשה לי בטירונות. לא יודע, בזמני היה מי לדבר בכלל. סמיכות עם קינים קיבלנו. 3/4 שעה מרביצים עם המקל על הסמיכה, עוד יוצא אבק. 3/4 שעה, לא מגזים. עוד יוצאים ככה, עושים ככה בחוץ, ולידיים, יצאו לי הכתפיים. ואומר לך, הוא, תשמע, שלא יהיה טיפה אבק.
מסדר מפקד. בסוף הוא בא, עושה לך ככה, יש לך פילים בתוך הרופא, פילים. גם היום עושים את השטיות האלה, לא, עדיין. יש דברים שלעולם לא משתנים. איצור, שכחתם כבר מהרב קריימר. אז הרב קריימר הגיע לבילנה. אז עכשיו הוא אומר, ממה אני מתפרנס? הוא אומר, חסכתי קצת כסף. אמר, בוא נפתח מקולת. פתחו מקולת. פתאום, הוא רואה אחרי כמה ימים, פתאום יש לו אוכל שפע, דברים שהוא לא היה רגיל אליהם. גבינה, ביצים, הוא אומר, מה הולך? נשמע, מה אשתו? אמר, פתחנו ביזנס. אומרת לו, אני אגיד לך את האמת, מהרגע שפתחתי את המקולת, פתאום באים כל העיר, קנות אצלנו. שאלתי אותה, מה, איך אתם מכירים אותנו? אומרים, שמענו שבעלך צדיק, הוא לא רוצה מזכורת בבית הכנסת, אז אנחנו לאור את הכרת הטוב, החלטנו לבוא לקנות ממכם. מה היית עושה עכשיו אם אתה הרב? אם זה היה קורה לרב בדור הזה, היה אומר, השתבח שמו, אף פעם לא זנחת את יראיך. איך השם גומל לכל הצדיקים, איזה יופי, עמדתי בניסיון. ראיתם? לא רציתי מזכורת, השם שלח מדרך אחרת. אבל לא הוא. הוא קלט עכשיו משהו פה, מה עשה? הלך, שם פתק. לא, לא, אמר לי, אשתו תשמעי טוב, את פותחת החנות יום ראשון בבוקר? עשינו את השבועית שלנו, כמה אנחנו צריכים שלחיות? נגיד, 2,000 שח בשבוע. ברגע שעשית את הרווח הזה, לא אכפת לי מתי זה, יום ראשון, שני, שלישי. איך שהגענו בשבועית, את סוגרת את המקולת, שמה פתק, המקולת ייפתח יום ראשון. אז אשתו אומרת לו, למה? מה, אתה כל כך סובל מלעשות כסף? מה הבעיה? אומר לה, את לא מבינה. אני אמרתי להם שאני לא רוצה מזכורת, לא נעים להם, אז הם רוצים להחזיר לי בדלת אחורית. אבל מה עם הפרנסה של המקולות האחרות? כולם עכשיו באים אלינו. לקחנו להם את הפרנסה, אז מה עשינו בזה? אמר, אנחנו יש לנו מה לאכול השבוע. חז"ל אומרים, מי שיש לו מה לאכול היום ואומר מה אוכל מחר, הרי זה מקטני המנה. מה? מה לא? לא חושב על המחר. מחר בטוח. מחר בטוח, ודאי. כלומר, ראינו במן, במן. אם מסתכלים טוב טוב בתורה, באמת רואים שאסור לחסוך. זה באמת, אנחנו לא ברמה הזאת, אז אף אחד גם לא ישמע לך, אבל באמת אסור לחסוך. למה? הקדוש ברוך הוא אמר, תאכלו היום, הנה נתתי לכם מן, אל תשאירו למחר. מחר אני אדאג לכם גם, תפתחו בי. מה עשו חלק? שמרו, כתום וירום תולעים ויבאש. הרשעים שמרו. הרשעים שמרו. מה, אנחנו צדיקים? גם אנחנו מלאים בחסרונות, לא? אנחנו חוסכים הרבה יותר מצמצמת מן. יש אחד, 70 מיליון דולר יש לו, אומר לי, רבי, פרסי אחד, אומר לי, רבי, נהייתי בדבח. אתה יודע מה זה? אמרתי לו, למה? אומר, השנה הפסדתי 800 אלף בבורסה. לא אומר לך, יש לו עכשיו בית פה, בית שם, מכוניות, זה 70 מיליון דולר מזומן בבנק. הפסיד השנה 800 אלף. לא אומר על כמה הוא הרוויח בעסקים. בבורסה הפסיד. חנות אחת כיסתה יותר. אז תביא את המציאות. אז בן אדם דואג, כל הזמן דואג, מה יהיה, מה יהיה. אז מה המציאות? תראו, כתוב בתורה, וירום תולעים ויבאש. הפסוק הזה הוא פסוק בעייתי ביותר. למה? הפסוק הזה סיבך אותנו קשה עם הכופרים. בכל הדורות, כבר בתקופת הרמב"ן, הכופרים השתמשו בפסוק הזה להוכיח כביכול שיש טעות בתורה. יש לי שאלות, הרב. כן. כמה השתדלות צריך אדם לעשות בפרנסה? שאלה השנייה, למה יש מציאות שתלמיד חכם רעב ללחם? שאדם שבאמת מעמיק ולומד תורה, לשמוע, זה מציאות שאין לו כסף להשאיר מיני. איך אפשר להסביר את זה? קודם כל, מבחינת ההשתדלות, הנוסחה היא בדוקה וידועה. מה היא? הנוסחה היא, ככל שהאמונה שלך בהשם הולכת וגדלה, ככה אתה צריך פחות השתדלות. מי שהאמונה שלו קטנה מאוד, צריך הרבה השתדלות. אם הוא לא ישתדל, הוא ירעב ללחם. ממש פשוטו כמשמעו. השם לא ייתן לו את הכסף. הוא יצטרך לקבץ נדבות, אין מה לעשות. אבל אם הוא יעבוד חזק באמונה וביטחון, הוא לא דואג. איך יודעים אם אתה יודע, עכשיו אתה רוצה לדעת אם אתה בעל אמונה או לא. איך יודעים אם אתה בעל אמונה או לא? התשובה, תודה, התשובה,
כמה אתה מפחד מהעתיד. יש לך עכשיו חשבונות, סוף החודש, מגיעים, אתה יושן בלילה רגוע או שאתה רועד? אם אתה פוחד כל הזמן על העתיד, מה יהיה, אני צריך לחתן את הילדים עוד מעט, מאיפה אני אביא כסף, אין לי דולר, אני מסכן, מה אמור, כל הזמן אתה מחשבות מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, סימן שיש לך אפס אמונה. אתה צריך לעבוד, ואם יש לך עוד עבודה, תעבוד עוד עבודה, ותהיה עבד ותשתוק. למה? כי אתה אין לך אמונה. אז אתה צריך לעשות בעצמך את הכסף, כי השם לא יעזור לך כמעט בכלל. אבל אם אתה יש לך אמונה חזקה, אני שמח עליך, מתפלל. מה ההשתדלות שלי? מתפלל, בוכה להשם. בוכה להשם, צריכים עכשיו לחתן את הילדה, תעזור. אז אתה בוטח, אתה יושן רגוע, אתה אומר אין מה לדאוג, אנחנו יודעים שהשם יעזור לנו, תהיו כולם רגועים. אתה נותן להם את אוכלם בעיתו. ברגע הנכון השם יביא את הכסף. הנה עכשיו הייתי בבלגיה, לפני שבאתי לפה. יש שם רב צעיר בן 30, שמעו איזה מעשה. בן 30, צעיר, בעל אמונה, ירא שמיים, גם חכם, מתוק מדבש הבחור הזה, באמת, על כן ירבו כמותו בישראל. הוא, אתה יודע, יש בו הכל, הוא לומד חסידות, הוא לומד חב"ד, הוא לומד ברסלב, לומד ספרדי, לומד רב עובדיה, לומד את כולם, אתה יודע, זה מין כזה בחור, שהוא, איך אומרים, רוצה לדעת הכל. ובן איש חי, בקיצור, משהו מיוחד. הבחור הזה, אומרים לו, אתה צריך, יש לו בית כנסת קטן מאוד, קושי 20 איש נכנסים בדוחק, והוא עכשיו רוצה לקנות בית כנסת, לעשות כנסת גדול, אז איזה מישהו אמר לו, אתה יודע, יש איזה מוסך ענק, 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 שאולי אפשר לשים 50 מכוניות שם על המעליות, ועכשיו המוסך הזה עומד להתפנות, וייתכן שהמקום הזה, האדמה הזאת, זה בתוך שכונה כזאת, מוקף בבניינים, זה יהיה למחירה. עכשיו, המקום הזה כבר 10 שנים באים לשם כל הרבנים ואנשים וישיבות ורוצים לקנות את המקום הזה, והוא לא למחירה. בא למקום, שרב למכור את המקום. פתאום, אלה מהמוסך נקלעו לקשיים, הבנק נתן להם אולטימטום, חייבים לפנות את המקום, חייבים לפנות אותו, ואמרו לו, אמרו, עכשיו באמת המקום ייתכן שיהיה למחירה. אתה רוצה לבוא לראות? הוא בא, רואה, המקום כבר פינו אותו מכל הציוד של המכונאים, מקום נראה מוזנח כזה, אבל גדול מאוד, גדול, והולכים לשפץ, לעשות שם. אומרים לו, אתה מעוניין לקנות? אומר, כן, בוא מהר נלך, ניתן הצעה. אבל אין לו דולר אחד, אין לו. אין לו כלום, בחור צעיר, אברך כולל, מה יש לו? אין לו כלום, מי יהיה לו אומץ ללכת? צריך 3 מיליון דולר לקנות את המקום. 3 מיליון דולר, והוא רב של קהילה קטנה כרגע, שהיא תגדל בעזרת השם, אין לו את הכסף, אין לו 3 מיליון, אין לו 3,000 דולר אפילו, כלום, אפס. הוא אומר, כן, אני רוצה לקנות. אז אני אומר לו, איך הלכת לקנות בלי כסף? הוא אומר, אני ידעתי שזה דבר שאנחנו צריכים, להתפלל להשם, הוא יעזור לנו. השם נותן בזמן המתאים. עכשיו, מה אני צריך שיהיה לי מיליונים? זה לא צריך, שאני אצטרך את המקום, יהיה לי. ככה הוא הלך באמונה ברורה, הכל אצלו מה שהוא לומד בספרים, מוחשי, לא כמונו. פעם יש לך אמונה, למחרת נהיית, לא רוצה להגיד מה, כן? הלך באמונה פשוטה, תמימה, שלא טוב. ממש התפעלתי מהסיפור שהוא סיפר לי אותו בכזו ענווה. הוא מגיע לשם, אומרים לו, טוב, אם אתה באמת רציני, אתה צריך להפקיד $1,000,000. $1,000,000, להפקיד. מיליון דולר. אומר, טוב, מיד עשה בקשה לבנק בבלגיה, שם באנטוורפן, שהבנק ייתן את הכסף. בהתחלה היה נראה טוב, פתאום הבנק 48 שעות לפני שפג תוקף הקנייה. זאת אומרת, אתה לא שם את $1,000,000, שמע עכשיו עוד 48 שעות, יש כבר זאבים עם הרבה כסף, מחכים בתור לקנות את המקום. מקום ברחוב הכי חשוב באנטוורפן, של הדתיים, של החרדים, איזה מקום, בתוך בכלל נשק, פנה כזה מקום, במקום כזה צפוף. עכשיו הוא מתקשר לגבאי, למזכיר, אומר לו ככה במילים האלה, יש לי בשורה טובה מאוד. אחרי שהבנק דחה את ההלוואה, אומר לו מה? אומר לו, הבנק סירב לתת לנו הלוואה, אין לנו כסף מהבנק.
אז ההוא, הוא לא ברמה שלו. אז ההוא צעק, מה? ועכשיו הם אומרים לנו, מה קרה? איזה אחד לא יישאר, אומר, זה בית כנסת, לא יודעים מה היה הכנסות שם, איפה אנחנו יודעים שיהיה לכם לשלם את המשכנתא? אחד ביטיל וטו, נפלה עסקה. אומר לו, אז למה זה חדשות טובות, כבוד הרב? למה? אומר, לי נראה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנקנה את הבניין הזה במזומן. בלי משכנתא. עכשיו, אם זה היה איזה סתם פלגמט מדומיין, כמו כאלה שבועים באוויר, חיים בדמיונות, בסדר, אז אתה אומר, נו מה, נו בסדר, כל החיים שלו מדומיין. אבל זה בחור עם ראש של הכתפיים, בטוחתך, פיקח מאוד. אמר, הקדוש ברוך הוא כנראה רוצה שנקנה את המקום הזה במזומן. לך עכשיו תוך 48 שעות להשיג מיליון דולר שאין לך דולר אחד בכיס. פתאום הוא אומר, הלכתי כעבור שעה אני מקבל טלפון. כבוד הרב, איפה אתה? אני מחפש אותך כבר יומיים, מה? אומר, אתה זוכר שאמרת לך על איזה חבר שלי, זה המיליארדר הזה, שזה? הוא ברוך השם סוף סוף הסכים להיפגש איתנו. איפה גר המיליארדר? איפה שהייתי עכשיו, הרצליה פיתוח. מיליארדר במיליארדים. אמר המיליארדר מוכן לפגוש אותנו. אתה מוכן לצאת לטיסה? אמר כן, מיד התארגנו, קנינו כרטיס, 4 שעות טיסה, הגיעו לכאן. ישבו 4 שעות לחכות שהמיליארדר יתפנה אליהם. בסוף התפנה אליהם המיליארדר הזה. הכניס אותם, אומר לי, איזה בן אדם נעים הליכות, ענב, נחמד, דבר איתנו כל כך יפה. נכנסנו לשם, כמה אתה צריך? מיידי 1,000,000. ובסוף הכל 3,000,000, 1,000,000 אני צריך. אומר לו המיליארדר, תראה, לא נראה לי שאני אתן לך את כל הסכום, אבל אני במשהו יעזור. זה לא כבר נראה טוב, מה זה במשהו יעזור? אתן לו פעמיים חי? מה אתן לו? יעזור. טוב, עכשיו אין לו כלום, הוא חוזר לבלגיה. למחרת, זהו, עכשיו יום להפסיד העסקה, יום להפסיד העסקה. למחרת, העוזר של המיליארדר מטלפן, מה הפרטים של הבנק שלכם להעביר את הכסף? הוא אומר לו, הנה הפרטים. אומר לו, סליחה שאני שואל, כמה אתה מעביר? אומר לו, קיבלתי הוראה להעביר לכם 1,000,000 דולר. ככה היה בדיוק. העבירו לו את הכסף, הכסף הגיע שעה לפני שהמועד פג תוקף. הוא הלך לזה, קנה את המקום. עכשיו, ואנחנו, חסרי אמונה, קטני אמונה, בעוד 700 שנה אולי היינו מקבלים פעמיים חיים. 36,000 דולר. למה? לא מאמינים. השם אוהב את המאמינים. למייחלים לחסדו. שומעים? זה הבעיה של העולם היום. אנשים הם סרקסטים, הם מטילים ספק, עושים צחוק. זה מדומיין, אתה מאמין שיהיה לך? אם לא תעבוד, מי ידאג לך? בגלל המחשבות האלה, בגלל הדיבורים האלה, משלמים מחיר כבד, מזיעים, עובדים, כמו עבדים. אתה לא בוטח בי? לך תעבוד כמו כלב, אין בעיה. תפתח בי? לא תזיז, לא תניד אפאף. מלאכת צדיקים נעשית בידי אחרים. וזה לא קלישאה, כמו שחלק פה חושבים אולי. זה לא קלישאה, זה אמת לאמיתה. יש אנשים שהרמת ביטחון שלהם בהשם היא כל כך גבוהה שהם עולים למונית ואין להם את הכסף לשלם את הנסיעה והם יודעים עד שנגיע השם כבר יעשה את הנס. בדור שלנו אני מכיר אחד כזה. ולא רק שאני מכיר אותו, אני גם וידאתי את הסיפור עם הבן שלו. השם גלגל לי את הבן שלו אצלי במכונית. אמרתי לו, מישהי סיפר לי על אבא שלך שהוא עלה למונית בירושלים והוא שאל, הוא יצא מהבית ללכת להתפלל מנחה בכותל. והיה אצלו בחור מאמריקה שבדיוק נכנס לשאול אותו איזו שאלה בגמרא. והוא אומר לו, כבוד הרב, מה הגמרא פה מתכוונת? הוא מדבר, אומר לו, התפללת מנחה? הוא אומר לו, לא, תבוא איתי לכותל. הוא שואל את אשתו, איפה יש כסף למונית? הוא אומר, יש 10 שקלים על המדף. עכשיו אומר לו הבחור, כבוד הרב, אני לא הבאתי איתי כסף, אני עליתי מהישיבה. אין עליי כסף. אומר לו, מה אתה דואג? מישהו ביקש לך כסף? אומר, לא, אני יודע, 10 שקלים לא מספיק, זה 15 שקלים לכל כיוון. אז, היום בטח זה כפול.
אומר לו, השם מנהל את העולם, אנחנו צריכים להגיע להתפלל מנחה בכותל, זה מה שיש כרגע, צריכים להסתדר. לוקח את הכסף, עוצר את המונית, הבחור הזה נשבע בפניי שככה היה. עוצר הנהג, שואל אותו, לאן? אומר לו, לכותל. אומר לו, כמה? אומר לו, 15 שקלים. אומר לו, בסדר, נכנס. הוא אומר, אני שקשקתי. כל הדרך שקשקתי מהבושות שעומד להיות אותה. אז אמרתי, טוב, הוא כבר כנראה סנילי ועבר את גיל השבעים, הוא כבר קרא לו משהו. מה עכשיו יהיה הבושות שלי? אני בחור בן 25. תכף הנהג הזה גם יתעצבן, יגיד, מה זה אתם הדתיים? עולה לי על המונית, אומר לי, יש לי 10 שקלים, תתבייש. פתאום, עוד אחד עוצר. הנהג אומר להם, אכפת לכם שאני אקח עוד נוסע? אומר, בבקשה. אומר לו, לאן? אומר לו, לכותל. תכנס, הוא נכנס קדימה עכשיו. הם יושבים שניהם אחורה, הוא נכנס קדימה במונית. אומר, עכשיו, כל אחד מכם 10 שקלים. שהוא העלה עוד נוסע. כבוד הרב, מכירה, מצד שני, כתוב שאסור לסמוך על הנס. תלוי למי. מה הכוונה? מי שיש לו דבקות, אמונה בהשם, כל החיים שלו זה נס אחד גדול. מה זה לא יסמוך על הנס? זה יכול לסמוך? אחד כמוהו, כן. האנשים הסטנדרטיים, אסור להם לסמוך על הנס. מי שאין לו אמונה בהשם, אסור לו לסמוך על הנס, כי לא יבוא הנס. כי לא יבוא הנס, כי לא מגיע לו הנס. אבל אחד שכל החיים שלו זה כאלה בניסים ברורים. אתה הכרת את הרב משה מלכה פה בבני ברק? זצ"ל נפטר לפני שנתיים, הוא גם היה אחד כזה. ואני במו עיניי ראיתי מעשה איתו שקיבלתי אלם. אתה יודע מה, דרך אגב הסיפור ההוא הסתיים שאיך שהם הגיעו לכותל, הם עוד לא יצאו מהמונית, רץ איזה אחד, כבוד הרב, 3 חודשים חיפשתי אותך. אפשר לדבר איתך? אומר, אנחנו עכשיו הולכים להתפלל מנחה. אומר, אפשר להסיע את הרב הביתה ולדבר בדרך? כן. ככה הגיעו חזרה גם. עכשיו אני שאלתי את הבן שלו אם יכול להיות כזה דבר, הוא אומר, אבא שלי 6-7 פעמים ביום ככה אצלו. כל החיים שלו זה מתנהל ככה, הוא במדרגות של אמונה שהוא לא שייך פה בעולם הזה בכלל. הכל השם מנהל לו. עכשיו אני אספר לך על הרב משה מלכה זצ"ל. הוא היה מקורב פה לבבא סאלי, הוא יש לו ישיבה איזה 700 ילדים בבני ברק. אולי 8 חודשים בשנה הוא נודד בעולם, אוסף כספים לישיבה. יום אחד, הוא עכשיו אחד שהוא תפילה זה תפילה בבחיות, ארוך, תפילת ערבית 1.5 שעה, תפילת שחרית 3.5 שעות, חצי מהיום שלו בתפילות, פשוט, אנחנו אנשים, נו, כבר שעה, אוף, מתי כבר, נו, תכניס כבר את הספר תורה, נו, מה? אנשים משתגעים, מה אחר, אולי יפסיד 120 שקלים בעבודה, בלחץ, אבל הוא היה משהו מבהיל. אשראי שזכיתי לראות כאלה אנשים אני. יום אחד הוא היה אצלנו במונסי. קיץ, שבת יוצא מאוחר, יש לו טיסה 12 ומשהו בלילה. צריכים להיות בשדה תרופה לפני 10. נסיעה בלי שום תנועה מעל שעה. זאת אומרת, הוא בעצם היה צריך כבר להיות במכונית עוד לפני ההבדלה. אין זמן עכשיו, לא הבדלה, לא כלום. בגמר ערבית, אתה חוננתנו, צריך היה להיכנס למכונית כבר. כדי אולי להספיק, אולי. הוא מגיע הביתה, רבע שעה הבדלה, וייתן לך אלוהים איתן השמיים ובשמני הארץ. החבר שלי סימן טוב, אומר לו, כבוד הרב, יש לנו נסיעה מוצאי שבת, אנשים נוסעים למנהטן, פקקים, הולכים לעשות עבירות, חייבים לצאת. שאלו מהמרוקאים של פעם, אתם יודעים, גם מהדור הקודם וגם צדיק, דבוק באשן. מה אתה משגע אותי, אומר לו. עכשיו יש הבדלה לעשות. אומר לו, נכון, כבוד הרב, אבל אפשר אם אפשר להזדרך, לא מספיק. אומר לו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הוא יודע שאני צריך להיות בארץ הקודש מחר. אני יודע שאני צריך להגיע, השם ידאג לי, מה אתה דואג? עכשיו הוא בלחץ, אני אסע עכשיו עד לשדה תעופה, וסתם יחזור איתו, ומחר עוד פעם אני אצטרך להסיע אותו, הוא כבר עושה את החשבונות של עצמו. בדרך כבר אין סיכוי. אין טעם לצאת. מה, אתה תגיע כבר על מטוס עם מה? מה עם הסקיורטי, מה עם לעבור במכונה, מה עם זה, מזוודה? אין טעם, הוא סתם, הוא נוסע, יודע ויודעים שאני נוסע סתם, המטוס כבר באוויר עד שנגיע. שום סיכוי. אז הוא נוסע במהירות, אז הוא אומר לו, תיסע לאט, למה אתה מהר? הוא אומר לו, כבוד הרב, אנחנו
מתי נספיק? השתדלות! לא, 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 לא. לא משתדלים על חשבון סכנת חיים. שר רגיל. מגיעים לשדה תעופה, עכשיו שם אי אפשר להחזיק, להעמיד את האוטו יותר מדקה. ישר בא לך פקח, רפורט, שגורים אותך. אז הוא עכשיו אומר לו, הנה, כבוד הרב, כנס פה, אתה רואה שם הדלפק, יש איזו אישה אחת, כל המקום ריק. הוא היה נגעתי לשם, חשכו עיניי. אין, טרמינל ריק. מזל, היה שם איזו אישה אחת לשבת מהדלפק. אמרתי לו, לך אליה, תדבר איתה. עכשיו הוא לא מסתכל על נשים. עכשיו הוא בא, הוא שם את התיק שלו על הדלפק ועומד ככה. זה ככה. אז האישה פנתה אליה, אומר לו, סליחה, אדוני, אפשר לעזור לך. ואחר החבר שלי מספר, עכשיו הוא נכנס בפנים, הוא עומד, משגיח על האוטו, רץ פנימה, יוצא, ככה. הוא אומר לה, אני באתי לטיסה לארץ. אומרת, מה טיסה? מטוס כבר בהמראה, מה? אומר לה, אנחנו הגענו מרחוק, מוצא שבת היום. האם יד קוראת למנהל, או כיתוקי, זה, אדוני, מה נעשה? אומר לה, רק שנייה, נבדוק, בודקים, אומרים לו, טוב. המטוס עוד לא אמרי, עכשיו צריך להביא את אז היה, לא היה כמו היום עם המנהרות, שאתה נכנס לתוך עד המטוס. היה מכונית, מסעית, עם מדרגות, אוטובוס, שמעלה את המדרגות, מביא אותך, עכשיו הלכו, קראו לאוטובוס בשבילו, שמעו טוב. לא היה מקום, נתנו את המקום שלו לנוסע אחר, הכניסו אותו בפרסט קלאס. אמר לחבר שלי לפני שאלה, מה אתה דואג? הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אנחנו, יש לנו כרגע מצווה לפנינו, בזה אנחנו מתרכזים. לא עושים מצווה על חשבון מצווה אחרת. עכשיו יש חיוב להבדלה, עושים הבדלה. יש חיוב להתפלל ערבית, מתפלל עם ערבית. יש חיוב להתפלל מנחה, יש קליינט בחנות, לא מעניין. מנחה. יש זה יהודי, יהודי אמיתי, לא הכל חפיף, מה משתלם לי, מה לא, איפה אפשר לקצר, איפה זה לא עובד ככה. זה מדרגות של אנשים, מה אתה יכול לצחוק? אחד בא לרב בן ציון אבא שאול, שואל אותו כבוד הרב, אומר לו כבוד הרב, אני יש לי הזדמנות עכשיו לעבוד כמה ימים, לקחת הפסקה מהישיבה, ואז יהיה לי כסף ללמוד 3 חודשים, ביישוב הדעת. אמר לו הרב בן ציון, אסור. אומר לו, למה לא, כבוד הרב? אני אעבור 3-4 ימים, בכסף הזה נגמר 3 חודשים, עכשיו אין לי שום כסף. אומר לו, עכשיו יש לך היום חיוב ללמוד? אומר לו, כן. אומר לו, אז איזה יותר יש להפסיק ללמוד? אומר לו, בשביל שנעשה פרנסה, אומר, זה עצת היצר הרע, זה שטויות. לא חסר לקדוש ברוך הוא דרכים לתת לך כסף שתלמד גם בלי ללכת לעבוד. זה סתם עצת היצר הרע. עכשיו אתה צריך ללמוד, תתרכז בלימוד של היום. תגיע על פת לחם, אין לך מה לאכול, זה כבר פיקוח נפש, אז אתה ענוס. מותר לך לעזוב את הספר. עכשיו, יש לך מה לאכול היום? כן. ככה צריך לחנך את היהודים, ככה, ככה צריכים להבין. עכשיו יש לי מה לאכול היום? אמרנו, יש לי מה לאכול. מה יהיה לי מחר? אסור לחשוב ככה. והנה, אמרתי לכם שהפסוק בתורה הוא בעייתי. אולי בזה נסיים ואני אתן לכם קצת זמן לשאלות. הפסוק בתורה הכניס אותנו להרבה צרות בהיסטוריה, כי באו הכופרים, אמרו, הנה אתם טוענים שאין שום טעות בתורה שלכם, נכון? אומרים היהודים, בטח, אין טעות. הנה, איך כתוב בתורה, וירום תולעים ויבאש. מה קודם למה? קודם כל באים התולעים ואחרי זה בא הסירחון, או הסירחון מביא את התולעים? אז אמרו, קודם כל יש ריקבון, סירחון, ורק אחר כך באים התולעים. אז למה אצלכם כתוב בתורה שקודם כל יש תולעים ואחרי זה בא הסירחון? היה צריך להיות רשום הפוך. וירום תולעים ויבאש, היה צריך להיות רשום. ויבאש וירום תולעים. טעות בתורה. בדורות של הרמב"ן ואחרים, גדולי החכמים התבטלו בשאלה הזאת. זה לא שאלה פשוטה. גדולי עולם לא ידעו מה להשיב. אני ראיתי את התשובות של הראשונים, אמרתי לעצמי, מי יקבל כזאת תשובה? סתם, זו תשובת חוקה. בסופו של דבר יצא שהשאלה היא לא לגיטימית. למה אנשים שואלים את זה? כי לא היה מיקרוסקופ. איך שהמציאו את המיקרוסקופ, מסתכלים עכשיו על ריקבון, על דבר הזה, מסתכלים מה רואים? תולעים קטנים מאוד שלא רואים אותם בעין. רק במיקרוסקופ רואים שיש כבר שם תולעים. רק בעוד 3 ימים הם יגדלו, אז יראו אותם. התורה תמיד צדקה, רק אדם לא היה לו את הכלים לראות.
הסתם הרבנים נתנו כל מיני, מה, לא ידעו מה לענות, מה, מה, איך, הרי ברור לנו שאין טעות בתורה. מה נגיד לכופר הזה עכשיו? כופר מראה לי טעות בתורה עכשיו, מה אני אענה? אז התחילו, אמרו, לא, זה... בסוף מציאות, השאלה לא הייתה לגיטימית. איך שמסתכלו במיקרוסקופ, רואים כבר יש מלא תולעים, עוד שעתיים, שלוש, יתחיל הריקבון, הסירחון. התולעים מביאים את הסירחון. זה גם מה שקורה בגוף האדם, גם גוף האדם מלא תולעים, מה אתם חושבים? בקטיריות, תולעים, רק מה? איך שהאדם מת, הם מתחילים לאכול אותו מבפנים, ואז מתחיל הסירחון. כל הזמן יש תולעים, במים שאתה שותה יש תולעים. אתה משתמש בחומץ לסלט, יש בו תולעים. תולעים יש בכל מקום, אין אוכל שאין בו תולעים. בדגים, בזה, רק מה? יש תולעים שהתורה אמרה הם מיקרוסקופיים, הם מותרים. ויש תולעים שהם אסורים, צריך ללמוד הלכות. אבל אין מציאות שאין לך תולעים. יש לך תולעים בבטן כל הזמן, יש לך תולעים בצורה, יש לך תולעים כל הזמן, אתה מלא בתולעים. אתה בעצמך תולעת. מה אמר דוד המלך? ואנוכי תולעת ולא איש. דוד המלך אמר משפט יפה. אמר מיליון משפטים יפים, אבל זה אהבתי ממש. מה אמר? אל תהיה כסוס כפרת. מה, למה אמר מכל הדברים בעולם, אל תהיה כסוס כפרת? היה צריך להגיד, אל תהיה כמו השימפנזה, הקוף. אל תהיה כמו כלב, אל תהיה כמו לא יודע מה, מה, חסר דברים? אל תהיה נחש. למה בחר סוס ופרת? אל תהיה כסוס כפרת. מה מיוחד בהם? קודם כל, אתם יודעים שפרת זה חיה שיצאה מחמור וסוס, והיא לא יכולה להמשיך להביא ילדים. זה החלאה. אז מה זה אל תהיה כסוס כפרת? אומר לך דוד המלך, מה מיוחד בסוס? שסוס הולך לנהר לשתות, תמיד הרגל שלו עושה ככה מרביצה על המים. כשהוא בא לשתות, תראו, הרגל הקדמית שלו תמיד עושה ככה ומרביצה על המים ויש גלים כאלה. הוא רואה את עצמו ב... כן, זה דבר אחד. דבר שני, שרוכבים על סוס, כמו פה בארץ, דיו, דיו, נותן לו מכות עם המקל. עכשיו, איך הסוס יודע שזה שנותן לו מכות עם המקל, הוא מעוניין שהוא ירוץ יותר מהר? אולי הוא מרביץ לו כי הוא רוצה שהוא יעצור? איך הסוס מבין לרוץ יותר מהר? אלא מה? הסוס לא מבין כלום. הוא סוס. אלא מה? הוא עכשיו מרגיש מישהו מרביץ לי. מישהו מרביץ לי, אני צריך לברוח מהכאבים. אז הוא מנסה לברוח. אם אני ארוץ מהר, לא יהיה כאבים. רק הטיפש לא מבין שזה שמכה אותו יושב עליו, אתה לא יכול לברוח מהם. אז דוד המלך אומר לך, תשמע, תהיה בוטח בהשם, אל תהיה כמו סוס כפרת. פתחת חנות, אף אחד לא אוכל מהפרנסה שלך, תירגע. לא החנות ממול ולא המתחרים, אל תקלל ואל תגדב ואל תמציא עליהם שקרים ולשון הרע ורכילות. עזוב אותך. מפה בא הלחם שלי לעת עתה. השם רוצה שיבוא מקום אחר, אז אני אפשוט רגע. אני אבוא ממקום אחר, מה? חסר דרכים, הרבה שלוחים למקום. חנות הזאת היום, אחרי חנות אחרת, או שאו אבא של אשתי. לא חסר. יש אחד בעל אבא של אשתו, לפני שהתחתנו, אומר לו, שלום אדון משה, נעים מאוד. שלום, שלום, חתני לעתיד. אומר, יש לי כמה שאלות אליך, ברשותך. אומר לו, החתן המיועד, בבקשה. אומר לו, תגיד, קנית כבר את הבת לבת שלי? אומר, עדיין לא. אומר, מה קורה? אומר, עדיין אין לי את הכסף. ומה אתה עושה בנידון? השם יעזור. אומר לו, ועם דירה הסתדרתם? מצאתם כבר דירה? עוד מעט החתונה? נו, מה יהיה? אומר לו, השם יעזור. אומר לו, חליפה לחתונה יש לך כבר? אומר לו, השם יעזור. מה עם סמלת קלה? אין לה עדיין סמלת קלה. אומר, השם יעזור. צועק לאשתו, רינה! לא ידעתי שקוראים לי השם! הוא כבר בא ואומר לו, מה אתה עכשיו בלבל לי את המוח? אתה תשלם על הקום ותשתוק. אתם יודעים, איפה שאני גר, לידי יש איזה רב גדול, צדיק, תלמיד חכם, גדול, רב של חסידים. אז הוא, כשהיה נער, היה מתמיד בתורה, לומד, הוא חי בקדושה גם, רואים עליו שהוא פרוש מן העולם, משהו צדיק רציני. ויש לו דרשות, באים מאות אנשים ברגל בחום, עם הכובעי פרווה, איזה חום, איזה לחות בקיץ, שעות הולכים ברגל לשמוע אותו, בדרשה של שבת. דרשן גדול, מדבר ביידיש.
לצערי, אני לא מבין מה הוא אומר, אבל רק מהתגובות של האנשים אני כבר מבין שזה לא בן אדם רגיל. כשהוא היה נער, הציעו לו לצאת לשידוך. הוא בא לאבא של הבחורה, אמר לו, מה אתה מתכנן לעשות לפרנסה? מה ההשתדלות שתעשה? אמר לו, שום השתדלות, כלום. אני יושב ולומד כל החיים. אומר לו, אבל מה, איך פרנס את ביתי? אומר לו, הקדוש ברוך הוא זן, הוא פרנס לכל, איך שהשם יזמין לי להתפרנס, ככה אני אתפרנס. לא עושה בנידון שום דבר. אומר לו, אפילו קצת, אולי תכתוב מזוזות, משהו. תישאר בקדושה. לא, הוא אומר לו, לך תעבוד במנהטן. אומר לו, בשום פנים ואופן, אני כל חיי רוצה ללמוד ולמד תורה, זהו. טוב, אמר לו, נודיע לך. בינתיים השיר הזה כל כך התעצבן ממנו, מסתכל עליו כחצוף, מה, הוא לא מתבייש להגיד לי את זה בפנים? אז השיר הזה הולך עכשיו לשיר אחר, אתם יודעים, השירים חברים. אז הוא בא לחבר שלו, אומר לו, אתה ראית את הבחור החצוף הזה, מציעים שידוך לבת שלי, אני שואל אותו, מה תעשה? אומר לי ככה, אני אומר לו, מה עם זה? אומר לי, לא מעניין אותי, אני רק לומד. לא רוצה להפסיק דקה ללמוד, ולא רוצה לבזבז על עבודה כלום בחיים האלה, רק ללמוד. תורה ולהיות דבוק בהשם, הוא נותן לי דרשות על חשבוני, כבר אומר לי בפנים, אני על חשבונך אחיה 30 שנה. העשיר ההוא אמר, מי זה? מי זה? הוא אומר לו, קוראים לו כך וכך. מיד השיר הזה רץ, אומר, איפה פה בישיבה יש בחור כזה כזה? הראה לו אותו, בא לראש ישיבה, אומר לו, אני רוצה את הבחור הזה לבת שלי, בבקשה תסדר את השידוך, ותגיד לו מראש, שכל מה שהוא ביקש מהשיר ההוא, יש לו את זה ממני. מיד עשו שידוך, הכל מתאים, אהבו אחד את השני, ואבא נתן את כל מה שצריך. היום הרב הזה יושב כל בוקר, באים אליו משולחים מכל העולם, מחלק להם 100 דולרים, 100, 500, 100, מהכסף של האבא, כבר נהיה הרבה ברוך השם, הוא כבר עצמו נהיה עשיר. זה נהיה רב של קהילה חשובה. אין, אני אומר לכם, לעולם אדם לא מפסיד. לפני שהוא היה בבית כנסת הזה, שעלה איזה 6 מיליון דולר לבנות אותו, שהוא נראה כמו בית המקדש, מהפאר שלו, היה לו בית כנסת אחר גם מפואר. אבל מה? אנשים אמרו, יותר מדי פנאט. תפילה ארוכה, לא מדברים מילה פה, הכל פה רציני. זה לא מתאים, הרב הזה יותר מדי. קשה לנו, אנחנו אנשי עסקים. קשה לא לדבר. קשה להתפלל ליום השעה 18. זה יותר מדי, תורך ציבור. נהיה מחלוקת בבית הכנסת. הוא ויתר על הבית הכנסת. קחו את הבית הכנסת. הלכו איתו קבוצה של אנשים, הלכו לבית של איזה עשיר, התחילו להתפלל שם. ותאר להם, לא מלחמות, לא משפט, לא, קחו אותם לבית הכנסת. השם גלגל לו, בנו לו בית כנסת פי 4 יותר גדול ופי 100 יותר יפה. אבל מה שמצחיק, בראש השנה, בבית כנסת הקודם, הם עכשיו באים להתפלל ראש השנה, אבל אף אחד לא ביקש ממנו מחילה. באו לתקוע בשופר, הביאו את המומחה שכל שנה תוקע. כלום. רבע שעה, לא יוצא צפצוף אחד מהשופר. החליפו שופר, שום דבר. חסם להם הקדוש ברוך הוא תפילת שופר, מחלוקת. ושלושה מאלה שהלכו, עשו נגדו את הצרות, אחד מת, השני כמעט מת, והשלישי נהרסו לו כל החיים, כל השלושה. והוא שתק והלך, ועשו לו ארמון, ושמו הולך בשם ולתפארת בכל הארץ. אין אדם שיעשה את רצון השם ומישהו יפגע בו ויעשה לו משהו. אין כזה דבר. אני עושה מה שהשם אמר, נגמר. זה המציאות. בוא ניתן איזה כמה דקות לשאלות ונסיים, כן? הרב, אני מכיר אותך הרבה שנים ואני עוד מכיר ומעריך אותך. עוד מזמן, במקומות שאתה לא הביא אותם, בקווינס. כן. במקום שאתה לא הביא. ולפני הרבה שנים, 8 שנים, 9 שנים. ובאתי לפה. ואני פה כבר איזה שנתיים, ורציתי לדעת על המצווה של יישוב הארץ, באמת, אז צריך להיות פה ולעבוד פה, והכל סבבה, נכון? כן, כן. אבל ברגע, ו... אתה שואל? מה עושים? אם יש לי שם עסק, ואני צריך להגיע לשם, ואני חייב להיות שם, וזה עסק לא שמרוויחים פה... כתוב בשולחן ארוך, כתוב. מה אני מפסיד? כתוב, יש 4 היתרים לצאת מן הארץ. 1 מה4 זה פרנסה. אם הפרנסה שלך באה משם, אתה יכול ללכת להביא את הכסף, או למכור סחורתך.
באופן כללי... לא לכל החיים. לא, באופן כללי אתה צריך לשאוף לנסות לפתוח פה איזה מקור פרנסה ולהתפטר מהגלות לגמרי, שלא תצטרך לנסוע. אם תצליח, מה טוב. אם לא, לפחות כבר באת לכאן, עברת את המשפחה, אתה כבר חי פה, זה כבר נקרא מצוות יישוב הארץ. אבל באופן כללי אתה צריך לדעת. בן אדם צריך לחיות איפה שהוא מתקרב להשם הכי הרבה. אם זה על הירח, אז תגור על הירח. העיקר תהיה קרוב להשם. בן אדם צריך לחיות, לא משנה, עכשיו ארץ ישראל זה מצווה, מעלה, ארץ הקודש, הכל טוב ויפה. אבל אם בארץ ישראל אני נופל רוחנית, מתחיל להיות חילוני או חצי חילוני, והילדים שלי מדרדרים, והשלום בית נהרס, ואין לי גם פרנסה וכלום, ואני לא לומד, ואני סתם מתבטל, וסתם הכל רק עצבני כל היום, אז מה הרווחתי בזה? עדיף שאני אגור ביפן, ויהיה צדיק ודבוק בהשם, ותפילה זה תפילה, ותורה זה תורה, וילדים בישיבה, מאשר אני סתם אהיה בארץ הקודש, מצווה אחת אני מקיים, הפסדתי 500 מצוות על המצווה הזאת. איפה ההיגיון? צריך איפה שהכי הרבה אתה מתקרב להשם. אבל מה? אם אתה מתקרב הכי הרבה להשם פה, אז אין יותר מאושר ממך. גם אתה מקיים מצוות יישוב הארץ, שזו מצווה יפה גדולה, וגם אתה מתקרב להשם. אבל יש אנשים שהלכו לארץ בלי דעת תורה. לא התייעצו. ויש אנשים שאני למשל הזהרתי אותם במצב שהם היו אסור להם היה לבוא לארץ, אבל בכל זאת באו. והתמודדו לגמרי וכל הילדים נהיו פושטקים ונהיו חילונים והשם ירחם עליהם מהמשפחה הזאת. זה מסוכן. לא, קודם כל ארץ ישראל זה אחד משלושת הדברים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל והיא נקנית רק בייסורים. אפילו תביא 100 מיליון דולר מזומן, חייב לקבל שנתיים שלוש ייסורים עד שתיקלט. אם זה משפחות, אם זה בירוקרטיה, אם זה משרד הפנים, אם זה שכנים, לא מקבלים את הילדים שלך לישיבות, או שאתה יותר מדי אשכנזי, או שאתה יותר מדי ספרדי, או שאתה לא חסיד, או ש... כל כך הרבה דברים יש פה, סימני שאלה, שצריך ממש נס גמור שאתה תיקלט מאלף עטף כמו שצריך. כל כך הרבה ניסים צריכים פה. צריך קודם כל נס שיהיה לך מקור פרנסה, כי פרנסה היא לא קלה פה. דבר שני, צריך שכל הילדים שלך כולם ימצאו באותו אזור ישיבות. זה גם כן כמעט בלתי אפשרי. אולי שניים, שלושה תכניס, מה עם האחרים? לבנות אין. אז מה, הבת יישב בבית והילדים ילכו לישיבות? זה צריך נס אדיר פה שיקרה כזה דבר. דבר שלישי, אתה צריך למצוא שכונה של המשתך תואב. היא רגילה לגלות, לפינוקים, לווילות, לדשא, לחיי שלווה. פתאום היא נכנסת לשכונה, צפופה, שכנים, צפצופים, אנשים, דופקים בדלתות, מכוניות באחד בלילה עם מוזיקה, היא לא רגילה לזה, היא יכולה להישבר מזה תוך שבועיים. יש לך כל כך הרבה מייבי פה, שאתה אומר לעצמך, מה, הסיכויים שיקרה כזר זה נס, לא נס, אבא של הנס. אכן צריך דעת תורה, זה לא פשוט, וגם צריך לדעת איך לעשות את זה. אבל מה, מי שזכה לזה, הוא יגיד לכם שאין כמו לחיות בארץ הקודש, מבחינה רוחנית. אולי מבחינה פיזית לא, אבל מבחינה רוחנית מרגישים, חיים פה את הקדושה של פעם, דברים שאתה קורא בגמרא, הנה זה פה. הנה זה פה, הייתי בצפון עכשיו, ראיתי שם את כל ה... אמרתי לעצמי, תראה, פה כל הסיפורים של הגמרא, הנה פה ופה, ואנשים כבר התרגלו, לא שמים לב. אבל זה כל המציאות של עם ישראל, זה פה, זה אדמת ארץ הקודש, זה לא צחוק. כתוב אחד שהולך 400 בארץ ישראל זה כבר מצווה. כתוב אוויר עד ארץ ישראל מחכימה. האוויר שנושמים פה פותח את המוח. לא סתם הילדים הישראלים הם הכי חריפים שיש. תסתכל לילדים, אמנם מצד אחד יש להם גם חוצפה ישראלית, זה המנטליות. מצד שני מאוד פיקחים, סקרנים, כל דבר נוגעים, בודקים. אתה רואה הילדים פה, יש להם חוכמה, הם לא... וחוץ מזה, אני ראיתי ילד בן 11 מדקלם את כל התורה בעל פה. לא יודע אם יש בעולם כזה דבר. פה בארץ, בירושלים, ראיתי כזה דבר. ילד שכבר בגיל 11 יודע את כל החומש בעל פה. מה זה? זה דבר של מה? זה 304,805 אותיות, הוא יודע אותם לפי הסדר. ושר אותם, כשיר. עם כמה טעויות מזעריות, אולי 2-3 טעויות בכל פרשה הוא היה עושה. בגיל 11, איפה יש בעולם כזה דבר? ילד בגיל 11 בעולם, פייסבול. שמעניין אותו מה. פה ושם יש לך איזו נשמה גדולה, איך אומרים? משנייס, שטייגן, מישמר. בסדר, יש גם כאלה, אני לא אומר שלא.
כן. אני לצערי אמרתי לך, כמו שלא הכרתי אותך, הייתי אצל שרגה בבית חב"ד. כן, בקווינס, במיינסטריט. כן, במיינסטריט. ולא אשפט לי להיות באפסטייט, אבל אם הייתי באפסטייט, הייתי בשמחה בא לישיבה שלך במונס. אולי אם היית בא אלינו, לא היית פה היום. במונס, כן. מי שבא אצלנו, אנחנו מבחינתנו המקום, האווירה של המקום והישיבה, זה לא דבר שאפשר למצוא. אנשים שבאו לפה אומרים, מה שהיה לי במונס לא מצאתי פה. אבל עוד פעם, יש פה את הקדושה של ארץ ישראל, יש פה דברים ששם גם אין. רק מה, שם זה מקום, עיירה חרדית, אין גויים, אין חילונים, שלוות חיים, בתים פרטיים, ישיבות, מקוואות, שבת אין מכוניות, גם אין מלא אדמות. איך אומרים, חלום של כל חרדי, רק מה? זה לא ארץ ישראל, לא יעזור כלום. אם היה אפשר להרים את העיר הזאת ולהעביר אותה פה לאיזה מקום, בסדר, אבל אין, זה מציאות שזה רק שם. עוד שאלות לפני שנסיים? טוב, אנחנו זכינו לך. כן, כן. העניין הזה של ללכת לשאול, נגיד בשידוך, לשאול רב עם הקטע הזה של השמות, מסתדר וזה... גרוע מאוד. אסור בשום פנים ואופן לעשות את הדברים האלה. עם השמות מבטלים שידוכים לאנשים שזה הזיווג שלהם. חכם עובדיה כותב שאם נלך לפי השמות, יעקב ורחל הם לא הזיווג. ואברהם ושרה גם לא הזיווג, לפי החשבונות של המקובלים שעושים היום. אז מה היו עושים? היו מבטלים בגלל השמות? אסור לעשות את זה, הסטייפלר כבר אז צעק על זה. זה דבר, בן אדם צריך תמים, תהיה עם השם אלוקיך. בן אדם רוצה להתחתן עם בחורה, הוא צריך לבדוק שהיא צנועה בראש ובראשונה. לא רק בלבוש, בהנהגות, בדיבור, באיפור, בהליכה, בהתנהלות שלה. לא רק בהתנהגות זה דבר אחד, לבוש זה דבר אחד. התנהלות, איך היא בסלון עם החברים, צועקת, רעשנית, זזה. או שהיא סולידית, קלאסית, עדינה, נכבדת אל הכלים, מדברת בנימוס. זה, כל הדברים האלה חשובים מאוד, זה הבסיס של הבית. זאת תגדל את הילדים שלך. אתה לא יכול שאחת עם 600 חברים בפייסבוק תהיה אימא של הילדים שלך, זה בעיה. זה אתה ועוד 600 גברים בבית, זה לא פשוט. זה קשה לנהל ככה בית, כי כל פעם היא מבולבלת. ההוא דיבר איתה וההוא ומסיח את דעתה, וזה השם ירחם. סכנות רציניות יש היום בעולם. אז קודם כל צריך לבדוק שהיא צנועה. דבר שני, מידות. נדיבה, בעלת חסד, רגועה, לא עצבנית, לא חצופה, מכבדת, מדברת לעניין, מלומדת, קלאסית, פיקחית, רגישה. יש הרבה מעלות באישה. צריך לבדוק את הדברים האלה. כל זה יהיה לה בסוף, יבוא איזה מטופש רשע, יגיד לך, השמות לא מתאימים. ואז תזרוק אותה ותישאר אהבה כל החיים בגלל איזה טיפש אחד שרוצה קצת כסף וכבוד. תאמין לי, הייתי תולש להם את הזקנים אחד אחד לרשעים האלה. כמה בתים הם מחריבים בעם ישראל עם הטיפשות הזאת. שמות, כל אחד נהיה לי מתמטיקאי. די, החכם עובדיה יותר גדול מהם, כן או לא. ואמר שאסור לעשות את זה. הסטייפלר יותר גדול מהם, אמר שאסור. מה הם חושבים שהם מבינים? מה? בשביל מה הם עושים את זה? סתם. כן, אתה יודע, אחד בא אליי עכשיו, הייתי, דיברתי אצל החסידים בניו יורק. בא אליי אחד, אומר לי, אני חייב שתדבר עם אבא של אשתי. הוא לגמרי שבור וממורמר מהדת. עכשיו תביא לי איזה חסיד שהתקלקל, הוריד את הזקן, אתה יודע. אני עומד, תביא לי אחד, זקן אבות, פאות, כובע חסידי. מה זה, החסיד לכל דבר. אמרתי לו, מה? הוא שונא את הדת. למה הוא שונא את הדת? אתה יודע למה הוא שונא את הדת? לא תאמין למה הוא שונא את הדת. חשבתי אולי ניצלו אותו שהיה ילד, אולי עבר איזה טראומה. מה כבר יכול להיות שחסיד שונא את הדת? מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, לפני כמה שנים היה כאן איזה מקובל ספרדי. אמרו לי, אתה חייב לפגוש אותו. הלכתי אליו. אני בא לדבר איתו בכלל בנושא של בן אדם אחר, הוא אומר לי, הבן אדם ההוא יהיה בסדר, אבל עליך אני דואג כי אתה לא תגמור את השנה. ככה הוא אומר לו בפנים, אתה לא תגמור את השנה ואין מה לעשות, תתכונן, אתה עומד למות. ועוד שילם לו על זה, שמעת? החסיד שילם לו על זה. בסוף הוא אומר לי, 4 חודשים לא נרדמתי. חיי נהפכו לגיהנום, לחצים, העברתי כספים, עזבתי את העבודה,
התחלתי כבר להתכונן, נו, זהו, עוד שבוע אני גומר, עוד שבוע, כל יום. בסוף, הוא אומר, זה היה לפני 30 שנה. אני עוד חי. אז אמרתי לו, אז עכשיו אתה 30 שנה שונא את השם, את התורה, בגלל המנובל ההוא? הבנת איזה נזק הם עושים? זה המציאות. כל אחד רוצה להראות שהוא בעל שלטון, שהוא מבין, קורא מחשבות. מספיק עם הדברים האלה. האמיתיים, האמיתיים לא נוגעים בשטויות האלה. אלה שואלים, יש לה דרך ארץ, צניעות, מידות טובות, שומרת מצוות, משפחה נורמלית, לא איזה פושעים, רוצחים וכאלו, בסדר, מזל טוב, מה? תאמין, תהיה עם השם אלוקיך. זה לא אני זרקתי את הלכם. אני יודע. אני זרקרתי. אני הבנתי, נו. אתה הקורבן של הטרוריסטים האלה. ברוך השם, זה השריעה. אתה חי פה עכשיו? כן, בצליח. יפה. רציתי לשאול אותה, איך אתה מאשר את הקושייה שאומרת, השולחן ערוך אומר שיהודי שמחדש שבת נחשב כגוי? כן. נכון? נו. עכשיו, אם הוא נחשב כגוי, אז אתה יכול להגיד לו ברמז לחבות לך את האור. לא, הוא גוי לחומרה, לא לכולה. מה זאת אומרת? אסביר לך מה, הוא עדיין חייב כל המצוות ונהנש על כל העבירות. אבל... אין לו עכשיו בזה הקלה, שאומרים, אוי, כיוון שאתה כבר נחשב כגוי, אז מותר לך לעשות את זה, וגם תהיה רוצח, ותעשה גם את זה. זה לא עובד ככה. גוי רגיל. כי הרי הוא משפט על הכל. שזה קונסים אותו, זה כנס, שנותנים לו דין. אתה לא יכול להיות אחד מהמניין, אתה לא יכול להיקבר בבית קברות יהודי, אתה לא יכול להיות עד, יש לך הרבה, אתה לא יכול לבשל לנו, אתה לא יכול להוציא אותנו לידי חובה וקידוש. הכניסו לו סנקציות שהוא התבייש. בהתנהגות שלו, שהוא בעצם כמו איזה אחמד, כדי להכניס אותו לטראומה. אבל לא בשביל לתת לו פרסים עכשיו, שגם יתחיל לנסוע בשבת ונגיד לו כל הכבוד, בוא תסיע אותנו, מה פתאום? אז איך בן אדם יכול לעשות את ההבדל הזה? אתה אומר, הוא נחשב כגוי, אז בשביל לא הוא כמו גוי. הוא נחשב לגוי לחומרה. הכוונה שלא מקבלים, לא מקבלים אותו, לא מקבלים ממנו קורבן, שום דבר. מצד שני, כל המצוות הוא עדיין חייב בהן. אמא שלו יהודיה, נשמה שלו יהודי. הרי הוא כגוי. לא שעכשיו באמת נהפך לגוי, הרי הוא כגוי. כל הדינים של הגויים נוגעים בו. מה שמעתי שאפשר להלוות לבן אדם, כאילו יש איזה עניין... להלוות לא בריבית. להלוות לא בריבית, אז הוא בעצם כמו גוי. אז אני מסביר לך משהו, קודם כל אתה צריך לדעת דבר אחד. אם אתה תלווה לו בריבית והוא יחזור בתשובה באמצע הלוואה, אכלת אותה. אתה יכול יותר לקחת ממנו. כל מה שהוא צריך שיגלה שבעצם מחר אם הוא מודיע שהוא מתחיל לשמור שבת, הוא מתפטר מהתשלומים. אולי בזכותך תחזיר אותו בתשובה, תן לו הלוואה. ותשלח שליח שיגיד לו, אתה יודע, by the way, אם אתה היית שומר שבת, הוא לא יכול היה לקחת ממך את ה-$3,000 ריבית כל חודש. אה, מה, כן? בטח, אני בשביל $3,000 יהיה גם הרב, לא רק דתי. בהקשר של זה, אבל שולחן ערוך עוד פעם, נכתב לפני 500 שנה, ברור שזה לא מפסק להלכה והכל עובדיה, אני מסתמך על זה. אבל היום הדור של היום זה לא מה שהיה לפני 500 שנה, היום הידיעה זה לא כמו שהיה אז, היום הקלקול הרבה יותר גדול, היום אנשים לא כל כך יודעים. איך אפשר? היום גם יש הרבה כלי עזר שלא היה אז. היום יש לך ספרים בכל פינה, מודפסים, בזול, היום יש לך אינטרנט, יש לך סרטונים, יש לך וידאו, יש לך דתיים בכל פינה, יש חשמל, קל לשמור שבת. חיים הרבה יותר קלים מלפני 500 שנה. אתה יודע מה זה היה להיות דתי לפני 500 שנה? בשבת, אתה יודע, היית צריך ללכת בשתיים בלילה עם מנורת נפט, ללכת למצוא איזה מקום לעשות צרכים עם נחשים ועקרבים, קור של 20 מתחת לאפס, שלג יורד עליך, קרח על הרצפה, נחשים, עקרבים, דובים, באמצע הערות שם באוקראינה, בניו יורק, שמה, וללכת, ואין גם נייר טואלט בנוסף לכל. אין טישו. צריך לקחת עלים, לחתוך את העלים מלפני, ואם אין לך עלים, אתה בצרה. היה חיים קשים מאוד. היום זה קל מאוד להיות דתי. אבל יצר רע היום זה לא כמו שגם היה. גם אז היה יצר רע. גם אז היה יצר רע. אבל הוא שבטוח שיכול לסיבות האלה, שהיום אין דבר כזה תינוק שנשבע. נכון. היום המציאו הרבה כאלה מקרבים המצאה נוראית, שהיא עושה נזק עצום. כל הזמן הם אומרים, הנח להם לישראל, הם תינוקות שנשבו. הם מסתמכים על דעות יחיד בפוסקים. יש פוסק אחד או שניים שהתירו, שאמרו שיש הרבה מהחילונים שהם תינוקות שנשבו, אבל מצד שני, כמעט ואין היום חילוני שלא יודע ששבת זה יום קדוש. הוא לא מעוניין לשמוע, אבל הוא יודע שזה יום קדוש ליהודים. הוא גם יודע שיש ראש השנה, והוא שומע שזה יום הדין, והוא יודע שצריך לאכול כשר, והוא רואה רבנים, והוא רואה בכל פינה ברסלב ברחובות חלקים דיסקים, והוא רואה הרבה פעילות,
יש לו בכל מקום דת, ורואה על זה מלחמות בכנסת, ורואה באינטרנט עימותים. אז איזה מין תינוק שנשבע זה? הרי בגמרא, אתה יודע מה זה תינוק שנשבע? אחד שהיה בן יומיים, באו הגויים, חטפו אותו מהריסה, וגידלו אותו במקום של גויים, נהיה קוזק. בכלל אנטישמי הוא. נכון, זה נכון. משמעות הוא לא מבין. אז מה? אז מה? אבל הוא לא שותה. אתה יודע מה? הוא לא... נכון. אבל בן אדם... תגיד לי, יש לך שאלה. אם אתה אומר לילד חילוני, אם תקפוץ מקומה 100 תמות, הוא מבין או לא מבין? אוקיי, אז אם אתה קורא לו מחלל שבת מות יומת, ימות גם בעולם הזה בסקילה, וגם ימות בעולם הבא, אז למה את זה הוא לא מבין? אתה יודע, יש תחושה, יהיה בסדר. יהיה בסדר. צודק, צודק. עד שבאמת צריך להגיד את האמת. אני אגיד לך מה, תשמע, תראה, כל הטיעונים שאתם מעלים, זה הכל בורות. הטיעונים שאתם מעלים הם נכונים, חשובים, וחלקם גם ממש צודקים מבחינה הלכתית. אבל מה, מי יכול לקחת על עצמו כזה סיכון? להחליט שהם תינוקות שנשבו, ובסוף יגיעו לשמיים, ואף אחד מהם לא תינוק שנשבע, ואנחנו נשלם את המחיר. כי אנחנו, כלכאורה, מה קורה? הרי אתה יודע, יש, אני אתן לך סיפור, בזה נסיים. תשמע, תשמע, אתה יודע מה קרה לי? עם כל ההשקפה הזאת שהם מסכנים, והם צדיקים, והרי בהפתיעה... לא, הם לא צדיקים. אז יש כאלה שכבר הרחיקו לכת, קוראים להם צדיקים. זה מה? אני פעם הלכתי למשרד של נדלן בניו יורק, שלוש פעמים הלכתי בימי שישי, נתתי שם שעה וחצי, שעתיים דרשה. אחרי שלושה שבועות, כמעט כולם כבר במשרד שומרים שבת, בחורות, חצאיות, מנחה וערבית. מהפכה במשרד. כל פעם שאני מגיע, מעל 40 חבר'ה יושבים יום שישי ב-12 בצהריים מחכים לי. שבוע רביעי אני מגיע, וקווינס בג'מייקה. בג'מייקה. אני מגיע שבוע רביעי. איך שנכנסתי למשרד, אני יש לי חושים, אני קולט. ראיתי זה סובב את הפנים, זה עושה את עצמו, לא ראה אותי. אני פתאום מסתכל מולי, שתי הבחורות, חצאית מיני. חזרו לי להתלבש חילוני. איך יכול להיות? מה, כבר לא משהו? אמרתי, מה מעניין, מה קרה פה? אני נכנס, הולך עד הסוף של המשרד, נכנס לחדר ישיבות, חמישה אנשים יושבים שם. במקום 40 ומשהו, חמישה. אני שואל את החבר שלי, שלום, מה קרה? הוא אומר לי, אל תשאל מה קרה. שבוע שעבר שהיית פה, באו איזה שניים משולחים פה, שלוחים, התחילו לשאול אותם, תגיד, זה נכון שכתוב בתורה שמחלל שבת מות יומת? מה פתאום? מי אמר לכם כאלה דברים? זה לא הדרך. אומר, תגיד, זה נכון שמחלל שבת הרי הוא כגוי? מה פתאום? אין כזה דבר, כל יהודי זה יעלום, כולם צדיקים, כולכם צדיקים. מה פתאום? אל תיתנו להם להגיד לכם כאלה דברים, זה לא הדרך. הרבי הבטיח שכולכם, כל ישראל צדיקים הולכים לגן עדן. לא חשוב מה תעשו, אין לכם מה לדאוג. אל תיתנו לאף אחד להגיד לכם את הדברים האלה, זה לא נכון. חזרו כולם להיות גויים. איבדנו את כל המשרד. הבנת? באים לקרב ונמצאים מרחקים. מצד שני אומרים שבדור האחרון יצר שולח את כל החיצים הכי גדולים שלו בכל הדורות. נכון. איך אפשר להתמודד עם זה כולם? אז היצר הרע נלחם הכי הרבה נגד מה? נגד הקירוב ונגד התורה. שים לב. כן. הוא לא נלחם נגד בתי כנסת. בתי כנסת פותחים כמו לחמניות עם שוקו. בלי סוף. עוד אחד, עוד אחד. לא אכפת לו. היצר הרע לא אכפת. בית כנסת, זה מצווה דרבנן. שיתפללו בבית. יכולים להתפלל בבית. אין בית כנסת. יש מה עשו באירופה, תחשב? כולם היה להם בתי כנסיות? פללו בבתים. העיקר שיהיה מניין, זהו. יש ספר תורה, יש מניין, מספיק, לא צריך בית כנסת מפואר. נכון, שזה יפה, זה עידור, בסדר. אז זהו, לא אכפת לו. תגיד, אני נותן אוכל סיני לזה, זה, גם לא אכפת לו. אתה תורם, סופגניות בחנוכה, לא אכפת לו. כל דבר, יש לעצר, תתרום לבית חולים, עד רבה, הוא מבסוט. חצי מהמטופלים שם ערבים, שונאי ישראל. הוא מבסוט שהכסף שלך ילך לרפות את החמאסניקים שיוכלו להרוג יותר יהודים. זה הסטן, מי זה? מה, הוא רוצה שיהודים יהיו צדיקים? תפקידו להפריע. שמגיעים לתורה ולהחזרה בתשובה עוד יותר מתורה, מלחמת חורמה. חורמה. תגיד לעשיר, תן לי לאוכל סיני, מסיבת חנוכה, $7,000. Of course, rabbi. What's the name? תגיד לו, תן לי $1,000 לדיסקים. נציל עכשיו איזה 100-200 יהודים יהיו שומרי שבת. What do you need this for? מה זאת אומרת? רוצים להציל יהודים? No, no, it's too much. I'll give you now
36. נגד האוכל סיני לא היה לו התנגדות. ההפך, השטן עודד אותו, איזה צדיק אתה. ישמינו היהודים עוד 4 קילו כל אחד בזכותך. הוא מבסוט. אבל תגיד לו להצלת נפשות, תראה איזה מלחמת חורמה. שים לב גם לכל המחזירים בתשובה, איזה ניסיונות יש להם גם. זה לא פשוט. זה לא פשוט. למה? בדבר שהכי הרבה השטן פוחד, שם הוא משתדל. והיום בדור הזה, זה דור של תשובה. והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. שים לב איך אנשים מהרקנות התעוררו פתאום. זה לא רק יהודים מתעוררים, ערבים מתעוררים, גויים מתעוררים, כל העולם מתעורר, חפש אמת. שימו לב איזה מאומות, איזה בלגן בעולם, לא היה כזה רע בעולם. אין רגע של מנוחה, אירוע רודף אירוע, הכל על רקע דתי. כל הרציחות, כל הבעיות, כל המלחמות, כל מה שקורה בעולם, הכל מלחמת דת. הכל מלחמת דת, אין יותר מלחמות פוליטיות בעולם. אין, לא רבים יותר על אדמה, גנבתם לנו גבול, אי. אין, כל המלחמות, נוצרים נגד ערבים, ערבים סונים נגד שיעים, ערבים נגד יהודים, הכל על רקע דתי. עוד מעט המשיח יבוא. זה אחד הסימנים. ואז הכל יתברר, אבל... זה בערך 230 שנה. מקסימום, אתה לא יכול להסתמך, ואומרים לו לפני, זה איך אפשר להסתמך על זה? יבוא בדורנו בעזרת השם. הסימני כבר מראים שאנחנו ממש קרובים. כמה זה ממש? שנה, 5, 10, זה קרוב. כן. יש לי ביטחון והשתדלות. אמרתם לי שיש לו היום משהו מה לאכול ולקיים תום, ועכשיו, לדבר מה עם אחר זה קטן אמונה. אבל לא צריך לשאוף שיהיה לי דירה, כסף לדמות תורה לילדים. זאת אומרת, עכשיו אין לי את זה. ואני דואג כדי שיהיה לי את זה. כן. אם אני דואג את זה, זה נחשב קטן אמונה? לא, אני אגיד לך מה כתוב. כתוב, מה נחשב עני אחד שיש לו פחות מ-200 זוז? אז מותר לו לקבל צדקה. יש לו 201 זוז, אסור לו לקבל צדקה. כמה זה בימינו? שנה של מחיה. נגיד, אם משפחה חיה פה עם 5,000 שקלים, נגיד, שנה כפול 5,000, 60,000 שקלים, עד הסכום הזה מותר לך לעבוד ולחסוך, וזה לא נחשב קטן אמונה. מעל לזה, יש לך כבר מה לאכול, אתה כבר לא בגדר עני, אז מה אתה עכשיו דואג מה יהיה עוד 7 שנים, מה נחתן, מה נעשה? אתה יודע מה, אני חייב לספר לך סיפור, אבל בזה ממש נסיים. ככה אני אחר כך נשאר עד הבוקר פה. בדיחה. לא שאכפת לי. אני אספר לך מעשה שהיה בשוויץ. בעוד כמה ימים אני מגיע לשוויץ, עכשיו אני אספר לך מעשה על מה שקורה שם. יש איזה אחד אברך כולל, יש לו 14 ילדים. לא קל לגדל 14 ילדים בשוויץ, זה מקום יקר. אשתו אומרת לו, אני איתך, אתה יודע, כל השנים גידלנו את הילדים, אתה לומד בכולל. יש לי רק שאלה אחת. עכשיו השנה אנחנו מתחילים לחתן את הילדים. עוד מעט נצטרך 50,000 דולר, ועוד 50, ועוד 40, ועוד 50. נצטרך איזה $1,000,000 בשנים הקרובות. עד עכשיו חיינו עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, הסתדרנו. עכשיו אנחנו נצטרך סכומים גדולים, מה יהיה? אז הוא אמר לה, תראי, הקדוש ברוך הוא יש לו מגבלה להכיל בן אדם. זה משנה בשבילו אם זה 1,000,000 או 100,000,000, זה שום דבר בשבילו. זה רק השאלה אם הוא באמת חושב שזה מגיע וצריך, אז הוא ייתן. אז למה את חושבת שעד עכשיו כן הסתדרנו ומעכשיו להשם יהיה קשה בגלל שזה יותר כסף? לא. והוא ימצא לנו דרך. אז אשתו ככה היה לה קצת משבר באמונה קטן, אבל הוא שכנע אותה והיא אמרה, בסדר, אני איתך. יום אחד הוא חוזר מהכולל, פתאום הוא רואה משפט, מכתב מבית משפט בשוויץ. אתה צריך להיות ביום כך וכך, ב9:30 בבוקר, בבית המשפט הגדול בשוויץ. ירד לו הלב. אמר, מה רוצים ממני השוויצרים האלה עכשיו? מה, אני לא אחד שמרוויח כסף, מס הכנסה, מי יודע, אולי מישהו לשין עליי, אולי עלילה, בלחץ אטומי. אתם יודעים, אולי אני מקבל הזמנה מבית משפט. ההוא נלחץ, הגיע מועד הזה, הוא מגיע לבית משפט, רואה את כולו, הוא נכנס, שופט, קורא את השם שלו, אתה מסתר כך וכך. אומר לו, כן. אומר, מזל טוב! זה היום המאושר בחייך היום. הוא אומר, אולי טעו בשם, מה הביאו אותי לפה? אומר לו, מה קרה, כבוד השופט? אומר לו, אתה מכיר את מיסטר, אני יודע מה, ג'ונסון? אומר, לא. אומר,
מיסטר ג'ונסון זה האיש הכי עשיר בשוויץ. יש לו מאות בניינים, בתי מלון וכולם. ולא זכה שיהיו לו ילדים. והוא, לפני שנפטר, כתב צוואה שהוא מוריש את כל הכסף שלו למשפחה שיש לה הכי הרבה ילדים בשוויץ. בדקנו בכל שוויץ ואתה ניצחת, זכית, יש לך 14 ילדים, מאות מיליוני דולרים, יא מיליארדר. לא עזב את הכולל. עכשיו, מה אתה חושב היה קורה אם הוא ואשתו היו מחליטים שעכשיו הוא צריך ללכת למצוא עבודה? הוא לא היה מקבל את הכסף, חביבי. השם אמר, תעמוד בנזר. היו רוצים איזה משפחה אחרת, פתאום. היו, לא, היו את השם שלו מדלגים. היו מדלג, כמו אני, שהשם רוצה שאני אבוא לאיזה מקום, אני מודק במחשב, טק טק טק, פתאום לפעמים אני בא, השם שלי לא בטיסה. עכשיו, עוד כמה שעות הטיסה, אני צריך לעשות צ'קין. פתאום אין שם. We cannot identify your name. מה עכשיו אני אעשה? במקום שהזמינו אותי ישנים, אני בשעון של ניו יורק, ועכשיו אני צריך, מה אני אעשה עכשיו שעתיים, בסוף אני אגיע, אין לך טיסה. יש הרבה ניסיונות. ברוך השם, בסוף מתברר שזו חברה שהיא בעצם מפעילה את זה בשביל חברה אחרת, ואני בכלל לא בדקתי במקום הנכון, אתה יודע איך זה. אבל אתה רואה משמיים, מציאות משמיים, רואים איך הקדוש ברוך הוא משגיח, מנהל את העולם. קודם כל, תודה רבה לכבוד הרב, שמעתי שאתם עושים פה הרבה פעילות לצעירים, באים פה צעירים, אז זה לא מספיק, צריך שיהיה כאן מאות אנשים, מאות. כל אחד צריך להביא איתו עוד אנשים, כל בחור צעיר שבא לפה עוד אחד, למשור, עוד שניים. לא להיות אגואיסטים, להביא איתך עוד, בן דוד, חבר, שכן, בוא, יש שיעור תורה, יש פעילות, וככה, וגם קחו הרבה דיסקים שם, יש שם דיסקים, נצלו אותי קצת, קחו דיסקים, חלקו חינם לאנשים, ותנו להם, והדיסקים מקרבים הרבה אנשים. הרבה אנשים שומעים דיסק שניים, חוזרים בתשובה. זה צ'יק צ'ק. זה דיסקים רציניים, זה שילוב של אהבה ואירה. לאהבה ולאירה. זו שיטה שהיא שיטה הכי יעילה שיש. רק אהבה לא עובד, רק אירה לא עובד. אהבה עם קצת אירה בפנים, מזעזע את הלבבות. ואנשים אומרים, כדאי לי להתעורר לפני שיהיה מאוחר, אז אתם תראו. המדף החדש שלך. כן. זז, יש לי, כן, יש לנו עכשיו, פתחנו פייסבוק כשר, פייסבוק יהודי, שאתה יכול, כל החברים שלך להכניס בפנים, אין לך לשלם לפרסומות, אנחנו לא מפרסמים, לא שמים שם שום תמונות, שום כלום. זאת אומרת, עכשיו אם יהיה לך 1,000 איש בדף שלך, בלחיצת כפתור, שמת דבר תורה, זה הלך לכל 1,000. אתה לא צריך לשלם להם שזה ילך 1,000. כי עכשיו נותנים את זה 10%, ועל השאר אתה צריך לשלם. פה אתה בעל הבית של הדף, כל מי שצריך בדף, כל מה שאתה שם הוא רואה מיד, בלי מגבלות, תירשמו, תכנסו אצלי בדף, ZLAZ, זה לזה, זלז, תכנסו, יש את זה באנדרואיד, יש את זה באייפון, תיכנסו באפסטור, ZLAZ, אפליקציה, זלז, אתה יכול להירשם עם כל החברים שלך של הפייסבוק אוטומטית עוברים, ואז תשלח להם הזמנות שהם יהיו בתור, שגם כן הם יפתחו, לאט לאט זה יתפשט, נצא מהפייסבוק האמור הזה. לפחות פה זה הכל יהיה נקי, אנחנו בקשר עם הכל נקי, אנחנו שולטים בזה. זה יהיה באתר שלי, בוובסייט שלי, זה נקרא divineinformation.com. divine זה אלוקי, information זה אינפורמציה. זה קראנו לאתר על שם הסרט הראשון שהוצאתי לפני 16 שנה, אינפורמציה אלוקית. לא יודע אם אתם זוכרים, זה הסרט הראשון בהיסטוריה, להחזרה בתשובה. עד אז היה רק קלטות טפ. הוצאנו את הווידאו הראשון, יובל עובדיה ואני, אם אתם מכירים אותו, הוא עושה הרבה סרטים. קראתי אותו במנהטן, בהרצאה, הוא חזר שם בתשובה, עשינו סרט. אני בכלל צחקתי שהוא אמר לי, אני רוצה לעשות וידאו, צחקתי, אמרתי, מה הוידאו? אמר לי, אתה תראה את ההבדלים בין וידאו לבין קלטות טפ. כמה שהוא צדק. אחרי שאני עשיתי את הסרט, מיד פתחו פה בארץ, אבל חנן, אתר שנקרא אל-טיווי, של וידאוז. ואז התחילו לעשות וידאו. הוא אמר לי, אני בזכות הסרט שלך הבנתי את הכוח של הוידאו, ועשינו את האתר הזה, ותראה כבר כמה סרטים יש לי באתר, ואז כל הארץ התחילה עם וידאו. כולם התחילו לעשות וידאו, היום רק וידאו, תראה כל מקום, עושים לך סרטונים, זה, אש, כל אלה, כל רגע סרטונים, היום זה אפשר לדבר לאנשים. אתה היום נותן לבן אדם ספר, על כל 101 אולי יקרא, ויעזוב אחרי 3 עמודים.
העולם כל כך מקולקל שהיום צריכים לדבר לאנשים במהירות. עשינו עכשיו סרט חדש שהוא הופך פה את הארץ. עשרות אלפי צפיות כבר היו. תכלית החיים. זה להיט עולמי. אתה יודע, האמריקאים שלא מבינים מילה בעברית משתגעים, אומרים לי, איך אני רוצה את הסרט הזה? אני אומר לו, אתה לא מדבר עברית. אומר לי, רק מהתמונות שם, חזרתי בתשובה. לא מבין בכלל אנגלית. לא מבין עברית. עכשיו אני עושה אותו באנגלית בעזרת השם. קרוב זה יהיה מוכן, זה יהיה בכל העולם. כל שנייה תמונה חדשה, אם שמתם לב. למה? אין לאנשים סבלנות. אתה שם לו שלוש דקות את הפנים של המרצה. במיוחד אם המרצה, אתה יודע, הוא לא צועק, לא משתולל. אז כבר הוא עכשיו טבעי, עכשיו הוא נכנס לדרדמת. תודה רבה, לילה טוב, כל טוב.